יופי. אז בוקר טוב לכולכם. אני רוצה להציג את עצמי. שמי פרופסור דרורית נוימן, אני ראש המדרשה לתארים מתקדמים בפקולטה לרפואה. אנחנו ארגנו לכבודכם המתעניינים בתארים מתקדמים בפקולטה שלנו יום פתוח, שהוא לטעמנו מאוד מגוון. אנחנו נציג לכם את פעילויות המדרשה בשעה הקרובה, בין 10 ל... משהו כמו 11:15, התחלנו טיפה באיחור, משהו כמו שעה, נציג לכם את כל פעילויות המדרשה. אחרי זה יהיה לכם, במסגרת ההצגה הזאת יציגו גם שני תלמידים לתארים מתקדמים, קצת את הראייה שלהם לגבי תארים מתקדמים בפקולטה לרפואה. אחד הדברים שהשתדלנו מאוד לעשות במסגרת תכנון היום הזה, זה לתת לכם ערך מוסף על מה שאתם מוצאים באתר של הפקולטה. To make your time worthwhile, שהגעתם לפה לא סתם. אחר כך יהיה לכם מפגש עם חברי סגל בחדר 120 של כל התחומים, כל המחלקות, תוכלו לעבור, לשאול, להתעניין, יעברו ביניכם גם סטודנטים, תוכלו לראיין אותם גם כן. יש שם עמדת מחשב, יעמוד סטודנט ליד עמדת המחשב ויעזור לכם להתמצא באתר שלנו, ונשתדל לענות על שאלות ספציפיות שתעלנה. אנחנו נסתובב כל היום במסגרת זאת, ואני אציג את הדוברים אחד אחד, ולכבוד לנו שפרופסור אהוד גרוסמן, ראש הדקן הפקולטה לרפואה, יברך אותנו. אני צריכה לכבד אותך, סליחה. אחר כך אני אצטרך לכבד את עצמי שוב. טוב, בוקר טוב לכולם. אני שמח לראות שיש קהל שמתעניין בלימודים לתארים מתקדמים בפקולטה לרפואה. אז כפי שהיא אמרה, אני פרופסור גרוסמן, מנהל מחלקה פנימית בשיבה, עוסק בתחום של יתר לחץ דם, מחקר קרדיו-וסקולרי ודיקן הפקולטה. ובעצם רציתי לתת לכם קצת ראייה על הפקולטה, ואחר כך לשתף אתכם, אני מניח, בכמה דקות שישנם על ה... התלבטויות והדרך שבה כדאי לבחור את ה... אם כדאי ואיפה כדאי, את המקצוע. אז כפי שאתם יודעים, למעשה הפקולטה שלנו היא הפקולטה הגדולה ביותר בארץ, ומכשירה אנשי מקצוע וחוקרים בכל תחומי הרפואה. בעצם להגיד שזה פקולטה לרפואה זה קצת לא נכון, זה פקולטה לכל מה שקשור למקצועות הבריאות והרפואה. יש לנו 2,000 אנשי סגל, שעוסקים בהוראה, הנחיה קלינית, מחקר, גם בקמפוס פה, כפי שאתם יודעים, וגם באופן ייחודי לפקולטה שלנו, יש לנו די הרבה מחלקות, 17 מחלקות קליניות, מעשיות, שמסונפות לפקולטה לרפואה. ובעצם אפשר לומר שחלק חשוב מהמצוינות שלנו, זה בעצם הבתי ספר שיש לנו בתוך הפקולטה. כשנראה הפקולטה, לא כך יודעים בעצם ממה היא בנויה. אז כדי שתדעו, למעשה, יש לנו היום את הבית ספר לרפואה, שכולל 3 מסלולים, מסלול 6-שנתי, 4-שנתי לישראלים אמריקאים, כ-240 סטודנטים בכל שנת לימודים. יש לנו את בית ספר לרפואת שיניים, שזה חלק מהפקולטה, ומכשיר כמובן לתואר דוקטור לרפואת שיניים. יש לנו את הבית ספר למקצועות הבריאות, שמכשיר גם לתואר ראשון בסיעוד, ריפוי בעיסוק, פיזיותרפיה, כ-2,000 סטודנטים בתוכניות השונות. בית ספר ללימודי המשך שהוא ייחודי לפקולטה שלנו, שמיועד לרופאים, עם כ-2,000 משתלמים. ובית ספר לבריאות הציבור, שמכשיר את בוגריו לתוארים מתקדמים בכל התחומים שקשורים לבריאות הציבור. אפידמיולוגיה, ניהול מערכות בריאות וכך הלאה. אבל ללא ספק, הדובדבן שבקצפת זה המדרשה לתוארים מתקדמים,
שכוללת למעשה תוכניות לימודים לקראת תואר שני ולתואר שלישי, PhD, במגוון רחב של מדעי בסיס. עכשיו יש לכם את כל האפשרויות, כפי שתראו בהמשך, לבחור את המקצוע. עכשיו, היקף הפעילות הקלינית והמחקרית של הפקולטה, איכות החוקרים, הרופאים, והתנאים הפיזיים שעומדים לרשות כולנו, מגוון הפעילות, מציבים בעצם את הפקולטה שלנו בין הפקולטות האיכותיות בעולם. אנחנו בהחלט מובילים, אבל גם ברמה בינלאומית. ואחת הראיות לכך היא ההישגים של הבוגרים שלנו. חלק מהבוגרים הגיעו להישגים מאוד מכובדים בארץ ובעולם, וממלאים תפקידים חשובים, הן במחקר והן בקליניקה. עכשיו שאתם נמצאים פה בעצם, אני רוצה אולי בדקה שתיים להתמקד באיזה דילמות שיכולות להיות לכם. שאלה ראשונה, האם בכלל שווה ללכת ללמוד לתואר מתקדם? ואם תגיעו למסקנה שכן, אז השאלה השנייה, איפה לעשות את זה? אז לגבי השאלה הראשונה, אני חושב שהתשובה היא ברורה, בעצם זה שאתם פה כנראה כבר גיבשתם דעה, אבל אני קצת אחזק לכם את ההחלטה לגבי אלה שמתלבטים. אם אני מנסה להסתכל היום על מה זה תואר ראשון, תואר ראשון של היום, להערכתי, מקביל לתעודת בגרות שהייתה לפני 10-20 שנה. ולכן, מי שיש לו היום תואר ראשון, בתחרות, בכל מקום, הוא לא מספיק נחשב. ולכן, די ברור היום שאנחנו צריכים ללמוד לתואר מתקדם. בכל מקום שתגידו, ישאלו תואר ראשון, אז זה כמו מי שהיה לו פעם בגרות, זה לא רציני. עכשיו, מה יקרה בעצם עם מי שילמד לתואר שני? מי שילמד לתואר שני, יש שתי אפשרויות. אחד, יכול להיות שאחרי התואר השני, הוא יחליט שהוא יצא לשוק. ואם הוא יצא לשוק החופשי, למעשה, היכולת שלו להתחרות תהיה טובה יותר אם יש לו תואר שני. אבל יש לא מעט מכם שיתאהבו במה שהם עושים. יראו שזה מאוד יפה, ואז כמובן יוכלו להמשיך לתואר שלישי, אם תחשבו על זה שזה מקדם את המדע, ותחשבו על זה למעשה כשאנחנו מסתכלים היום על מי שעוסק במחקר, לעומת מי שעוסק בעבודה שגרתית, העיסוק הזה במחקר הוא גירוי אינטלקטואלי מתמיד. חשיבה, פיתוח של דברים חדשים, אין לנו היום הרבה תחומים שאתם בעיסוק היומיומי, שבהם אתם לא עושים עבודה שגרתית, אלא אתם כל הזמן חושבים, וזה למעשה נותן לנו תוכן ועניין בחיים. אז אם השתכנעתם שכן כדאי ללמוד לפחות לתואר שני, אם לא לעבר לזה, אז תשאלו איפה לעשות את זה. וכאן אני חושב, כמובן אני הכי אובייקטיבי שבעולם, אבל אני חושב שהמקום הכי טוב הוא כמובן הפקולטה שלנו. ולמה? יש לנו כאן נקודות מאוד חשובות. אחת, יש לנו למעשה רמת מחקר גבוהה בתחומים מאוד מגוונים. כל מה שקשור למקצועות הבריאות, בכל וריאציה שלא תרצו, יש לנו בפקולטה במדרשה. הדבר השני, זה שבניגוד להרבה פקולטות, אנחנו משלבים עבודה מעשית. אנחנו בקשר מתמיד עם בתי חולים, יש לנו את הקלינאים, חלק מכם שהולכים ללמוד תואר שני, בעצם עושים את זה כדי להשתלב אחר כך בעבודה מעשית, ופה למעשה יש לנו את השילוב האידיאלי של רופאים, אנשים שעוסקים במקצועות בריאות אחרים, שעובדים יחד איתנו ומשלבים איתנו פעולה במחקר. אתם באותו זמן שנמצאים במחקר, גם חשופים לאותם אנשים, גם מכירים אנשים, מכירים תחומים, וזה יכול לעזור לכם כמובן בהמשך למצוא תעסוקה. הדבר השני שהוא מאוד מאוד חשוב, זה היכולת לממש סוג מסוים של מחקר, מחקר יישומי. הרבה פעמים כשאתם נמצאים באיזשהו מקום, אתם צריכים את החלק הקליני, כשאתם נמצאים במקום אחר, קשה לכם להשיג אותו. פה יש לכם את האינטראקציה, אם אתם צריכים רקמות מסוימות, אתם צריכים מידע על חולים, אתם צריכים דברים, יש לכם את זה, כי אנחנו עובדים בשיתוף פעולה בין קלינאים, אנשים שעוסקים בשטח, ובין החוקרים. ולכן די ברור שהבחירת התואר, עשיית תואר שני ותואר שלישי במדרשה, מקנה לכם יתרון להערכתי על פני אלה שעושים את זה במקומות אחרים. אנחנו כפקולטה חרטנו על דגלנו את קידום המחקר ומעודדים לימודים לתוארים מתקדמים. אנחנו מחפשים את המצוינים וכמובן שנתמוך בהם בכל דרך אפשרית. אז אני חושב שחשוב לעשות תארים מתקדמים, חשוב ורצוי לעשות את זה בפקולטה שלנו.
ואני כמובן אעביר את השרביט לדרורית, ואחר כך לכל אלה שייצגו את כל העשייה במדרשה, כדי שיתנו לכם את האופציה בתוך המדרשה, בפקולטה, לבחור את מה שאתם רוצים. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה, פרופסור גרוסמן. אני רוצה עוד דבר אחד לציין ששכחתי להגיד בהקדמה הכללית על היום הזה. בין שעה אחת לשעה שלוש, אחרי שתהיה לכם פגישות עם הנציגים שלנו, אנחנו תכננו כאן עוד מפגש אחד, שאנחנו קוראים לו מהאקדמיה לתעסוקה, וזימנו שישה בוגרים שלנו שהשתלבו בכל מיני מערכות שונות, אם זה בפקולטה, ואני מנסה, אני עוד מדבר, אם זה בפקולטה או מחוץ לפקולטה, בבתי חולים, בתעשייה, וכל אחד מהם יספר לכם קצת על הדרך שלו, איך הוא בחר, מה היו הדברים שהוא התלבט בהם, ואיך הוא מרגיש לגבי העיסוק שלו היום. אז זה בתוספת למה באמת עושים אחרי שמסיימים את התואר. אם אני נכנסת למצגת שלי כאן, רגע, המתוקן ביותר, זה? לא, זה שלך. שלי? זה שלך. לא. סליחה. לאריאל. פרופסור אריאל מוניץ הוא ראש התוכנית לתואר שני, ועוד מעט תשמעו אותו אחריי. יופי. אז כאמור, ברוכים הבאים למדרשה לתארים מתקדמים בפקולטה לרפואה שם סאקלר, ואנחנו חורטים על דגלנו את האקדמיה בתחום הביו-רפואה והקישור באמת לרפואה, כמו ששמעתם מפרופסור גרוסמן. מה יש לנו במדרשה לתארים המתקדמים? יש לנו תארים מתקדמים במדעי הרפואה, במקצועות הבריאות ובבריאות הציבור. יש לנו כ-850 תלמידים לתואר שני ועוד 430 תלמידים לתואר שלישי ולתואר שני. יש לנו בקמפוס 63 מנחים, ותראו כמה מגוון הקמפוס שלנו. יש לנו מנחים באסף הרופא, בבית חולים מאיר, בבית חולים וולפסון. יש לנו מנחים כאן בבניין הזה של הפקולטה, יש לנו מנחים בבית חולים איכילוב, בבלינסון ובתל השומר. ועוד מנחים בבתי חולים פסיכיאטרים שלא סינפנו כאן. בסך הכל יש לנו מנחים רבים, גם בקמפוס וגם בקמפוס, דהיינו, בפקולטה כאן לרפואה ובבתי החולים. למה כדאי לעשות כאן תואר מתקדם במדעי הרפואה? יש לנו חוקרים מובילים בתחומם בעולם, ותשמעו על זה בהמשך. יש לנו התחדשות, מכשור וציוד מתקדם, וגם על זה תשמעו קצת יותר בהמשך. וכאמור, יש לנו את השילוב בין המדע ובין הרפואה, אותו שילוב יישומי שכולנו נהנים לחוות אותו. איך אנחנו נדע מה לבחור או מה האופציות שאנחנו מציגים לפניכם ביום הפתוח הזה כאן? יש לנו בבניין עצמו כאן חוגים שונים, אם זה החוג לגנטיקה מולקולרית של האדם וביוכימיה, חוג למיקרוביולוגיה ואימונולוגיה קלינית, החוג לביולוגיה תאית והתפתחותית, חוג לפיזיולוגיה ופרמקולוגיה, חוג לאנטומיה ואנתרופולוגיה, יש לנו מסלול בננו-טכנולוגיה, יש לנו מסלול בפיתוח ויישום תרופתי, יש לנו את החוג לפתולוגיה, וכאמור, יש לנו גם את בתי ספר למקצועות הבריאות ולבריאות הציבור, ואתם תשמעו עליהם בהמשך לגבי המסלולים בבריאות הציבור ובמקצועות הבריאות. איפה אתם מוצאים את כל המידע הזה? כאמור, נכנסים לאתר הפקולטה לרפואה, וכאן אתם תוכלו לראות בתי ספר, מחלקות דם קליניות, מחלקות קליניות, ומשם תוכלו להתחבר. אכבר, בסדר, אוקיי. אז מי האנשים שיטפלו בכם כאן כשתגיעו אלינו למדרשה? אני ראש המדרשה, אתם יכולים לכתוב לי אימיילים, להתקשר, כל מה שצריך, אני זמינה בדיוק בשביל זה. ניצה ואפיס שם, אפשר אולי לקרוא לניצה, טוב, אתם כבר, הם למעשה הראשונות שפגשתם שם, ניצה כחלון היא מזכירת התואר השני,
סילבית גני היא מזכירת התואר השלישי, מירה ניר היא אחראית על המזכירות תלמידים, גלית אפרים, דמות מאוד מרכזית שתהיה בחייכם, היא אחראית על ועדת המלגות, דוקטור קוטי הירשברג הוא ראש הוועדה לפניות תלמידים, במידה ומתעוררות בעיות שאתם רוצים להביא לידיעתנו או רוצים עזרה בלהתמודד איתן, קוטי הירשברג הוא הכתובת שלכם. פרופסור ניר אושרוב הוא ראש ועדת ההוראה, הוועדה שלו למעשה עוסקת בדיון בקורסים קיימים, בהצעות לקורסים חדשים, בניית מסלולים חדשים וכן הלאה, וכמובן גם באינטראקציה תמידית עם התלמידים, אנחנו אוהבים לקבל משוב לגבי הראייה שלכם את התוכנית לימודים שלנו. פרופסור אריאל מוניס, שכבר פגשתם, הוא ראש התוכנית לתואר שני, ופרופסור חגית אלדר פינקלמן היא ראש התוכנית לתואר שלישי, וגם היא תדבר בהמשך. אז מהו התהליך של הקבלה שלכם לתואר שני? אתם צריכים ממוצע מעל 80 בתואר הראשון, אחר כך אתם נרשמים רישום מוכוון ומוצאים מנחה, מאבדים איתו איזושהי תוכנית ראשונית, מה אני בעצם רוצה לחקור, מה מעניין אותי. לאחר מכן אתם עוברים רעיון קבלה. רעיון הקבלה אנחנו מייחסים לו משמעות מאוד גדולה, מפני שהשילוב בין היכולת שלכם לעבור מצוין את רעיון הקבלה והציונים שיש לכם בתואר הראשון, הם בסופו של דבר יקבעו את גובה המלגה לתהיו זכאים. מה מסלול הלימודים שאתם עוברים כאן בתואר השני? אז כאמור, יש לנו קורסים במדרשה שצריכים לעבור מספר מסוים של קורסים במהלך התואר השני, וכמובן עבודת המחקר במעבדה, כל זה אורך כשנתיים. הצעת המחקר שלכם מוגשת לאחר שנה, ובתום השנתיים, במקרים חריגים, אם זה גולש, אז גולש, עדיף שלא, הגשת המאסטר ובחינה בעל פה. יש לנו הרבה מאוד קורסים במדרשה, ואנחנו כל הזמן מתחדשים בקורסים, כי מצטרפים אלינו, כמו שאתם תראו עוד מעט, חברי סגל חדשים, שגם מציעים קורסים חדשים בנושאים עדכניים, אז יש לנו מעל 50 קורסים במדרשה. בכל מסלול קורסי החובה הפקולטטיים יש קורסים שהם קורסי חובה, ויש קורסים שהם חובה של המסלול, זה, כל זה אתם תוכלו לראות מתוך הידיעון על גבי ברשת, וגם תוכלו להתייעץ עם אותם נציגים שיהיו לנו בחדר 120 אחר כך, אם יש לכם כבר תוכנית יהודית. יש לנו גם קורסים יהודיים, יש לנו קורסים שהם קורסי חובה לכולם, כמו למשל כתיבה מדעית ואתיקה. יש לנו קורסים שהם קורסים מעשיים, כמו לדוגמה שימוש בפקס, מיקרוסקופיה קונפוקלית, וכן קורסים שמכוונים לעולם התעשייה, אם זה פיתוח תרופתי. מה הקווים המנחים לקבלת מלגות, כמו שאנחנו רואים אותם? אז מלגה של 100% למאסטר, אנחנו צריכים ציון שהוא ציון סף מסוים, וכמובן שרעיון הקבלה צריך להיות טוב. אם רעיון הקבלה הוא טוב מאוד והציונים עוד יותר גבוהים, אפשר לקבל מלגות יותר גבוהות, ומלגות עוד יותר גבוהות כאשר הציון הוא מאוד מאוד גבוה לתואר הראשון, מעל 90, ורעיון הקבלה מעולה. כלומר, באמת יחסו משמעות רצינית לרעיון קבלה שאתם צריכים לעבור אותו. אנחנו מנסים, ובהצלחה מסוימת הצלחנו, להגדיל את מספר המלגות האלה, כך שיש למה לצפות בשנה הקרובה. אז מה אתם עושים אחרי המאסטר? אני אתן לכם רק ממש הצצה שבהצצות, אבל כאמור, אנחנו מזמינים אתכם להישאר איתנו עד שעה אחת ולשמוע מפי הדוברים בעצמם. אפשר לעבוד במעבדות בבית חולים, בקופת חולים. ישנם נציגי מחירות שונים בתעשיית הביוטק, בקרה על ניסויים קליניים לדוגמה, מחקר בחברות ביוטק, הוראה, וכאמור אפשר להמשיך גם לדוקטורט. מי יכול לעשות דוקטורט לדוגמה במסלול ישיר?
במסלול ישיר, יש לנו מסלול שאת רוצה אותי במצביעה עם זה. מסלול ישיר יכולים להירשם כאלה שהם בוגרי תואר ראשון בציון מעל 90, פלוס זה שיש להם כבר מנחה. מסטרנט, תוך כדי עבודת המאסטר בשנה הראשונה או במחצית, בתום השנה הראשונה או במחצית השנה השנייה, בתנאי שציוניו במאסטר גבוהים, והוא השלים מכסת נקודות מסוימת, ויש לו הצעת מחקר מאושרת, כלומר, בתום השנה הראשונה, כמו שאתם זוכרים, אמרתי לכם שצריך להגיש את הצעת המחקר, גם תלמיד כזה יכול לעבור למסלול ישיר לדוקטורט. אלה פחות או יותר המלגות שלנו של 125%, כאשר עוברים ממסלול שמיועד למאסטר למסלול ישיר לדוקטורט. אז בשלב הזה אני רוצה לאחל לכם המשך יום מהנה איתנו, ותנו לנו גם משוב תוך כדי. אתם מוזמנים גם כמובן לשאול שאלות, כי אנחנו רוצים שזה יהיה כמה שיותר אינטראקטיבי. כן. אתה שאלת עכשיו המעבר לדוקטורט תוך כדי המאסטר. כן. מבחינת לוח זמנים. כן. זה לוקח? אתה מסיים את הדוקטורט אותו זמן כמו כשאתה מתחיל דוקטורט ישיר לאחר תואר ראשון, או שזה עדיין מעכב? תלוי מתי אתה עובר, ותלוי כמה התקדמה העבודה שלך. דוקטורט מוקצב בדרך כלל לארבע שנים. אם אתה עובר אחרי השנה הראשונה ויש לך כבר תוצאות שהן מצדיקות דוקטורט, אז אתה יכול, זה יכול להיות פחות. תלוי מתי אתה בדיוק עובר גם. עוד שאלות? אז יופי, אז אני מזמינה את פרופסור אריאל מוניץ, ראש התוכנית לתואר שני. רגע, צריך לנתק אותי מהדבר הזה. אוקיי, בוקר טוב לכולם. אני אריאל מוניץ, אני פרופסור במחלקה למיקרוביולוגיה ואימונולוגיה קלינית, כאן בבניין בסקלר, ואני גם כן יושב ראש התוכנית לתואר שני, שעליה אני הולך לדבר קצת עכשיו. אז מה זה אומר בעצם לעשות תואר מאסטר כאן בבית ספר לרפואה על שם סקלר באוניברסיטת תל אביב? בראש ובראשונה אני מתנצל פה, יש פה מעברים בין מקינטוש ל-PC שלא הצלחנו לסדר, אז תסלחו לנו. אנחנו מדברים כרגע איתכם על שני מסלולים עיקריים. המסלול הראשון הוא מסלול לתואר מוסמך רגיל במדעי הרפואה, שמדובר על מסלול של שנתיים עם אופציה להערכה לשנה נוספת במידה וצריך, כשבסוף התואר אתם למעשה מגישים תזה, מסכמת את כל העבודה שלכם. המסלול השני שהוזכר פה זה המסלול הישיר לדוקטורט, שזה מסלול לתלמידים מצטיינים. כל מי שמגיע עם ציון מעל 90, יש לו המלצת מנחה, והוועדה מתרשמת שיש לו יכולות באמת לסיים את לעבור למעשה למסלול הישיר לדוקטורט, יכול לעשות את המסלול הזה. כשנשאלה פה שאלה כמה זמן זה מקצר מדוקטורט רגיל, מדוקטורט רגיל פלוס מאסטר, אז התשובה העקרונית היא, זה תלוי מאוד ביכולות של הנבחן, ותלוי גם כן באיזה שלב הוא בוחר לעבור. ככה שהמקרה הזה הוא מאוד אינדיבידואלי, מאוד פרטני, ולכן הקבלה פה היא גם כן קבלה שהיא לא בהכרח טריוויאלית, באמת מסלול למצטיינים. אז בואו נשאל אתכם שאלה, מה יש פה על הלוח? למה? אוקיי, ומה זה? אוקיי, אז למה תל אביב? בוא נחדד את השאלה הזאת, למה תל אביב ולמה דווקא בפקולטה לרפואה, למה אצלנו? קודם כל, כמו שאתם שמים לב, אנחנו יכולים לאתגר אתכם בכל מיני שאלות, דבר ראשון. מעבר לזה, תל אביב מציעה הרבה מאוד לחבר'ה צעירים כמוכם, ועל זה אני לא הולך לדבר, אתם מן הסתם יכולים ללמד אותי. אבל מה שאני כן יכול לומר לכם זה שהמגמה שלנו פה בפקולטה היא באמת מגמה של התחדשות. יש כאן כ-20 חברי סגל חדשים מתוך 63, כמו שפרופסור נוימן אמרה. המגמה פה באמת היא מגמה של התחדשות. חלק מהמצוינות המחקרית שהפקולטה חרתה על הדגל שלה היא באמת לקלוט ולהכניס לפה שיטות חדשות, שאלות מחקריות חדשות שתואמות את הכיוונים החדשים שיש בעולם. יש פה דוגמה לכמה מהנקלטים החדשים שלנו, אתם יכולים להתרשם שמדובר על מגוון של נושאים, אנחנו לא מתמקדים בנושא אחד, יש לנו נושאים כמו סרטן, כמו פרוטאומיקה, כמו תאי גזע, חקר עצמות ואנטומיה, וירולוגיה,
חקר נוירונים, ככה שבאמת כל התחומים שלנו הם מגוונים, אנחנו מציעים לכם באמת מגוון אדיר של מעבדות מחקר שאתם יכולים להשתלב בהם. בנוסף, הפקולטה שלנו באמת מצוינת, ויש לזה ראיות מהשטח, יש לנו זוכי פרס ישראל בפקולטה, אם זה פרופסור יוסי שילו, או פרופסור צבי לרון, שעל שמו יש את סינדרום לרון המפורסם, ככה שבאמת, בסופו של דבר, מכל המחקר הבסיסי הזה, מגיעים פה גם כן להישגים משמעותיים. בנוסף, החוקרים שלנו מפרסמים בעיתונות המובילה בעולם. מה שאני רוצה להדגיש פה, שלא מדובר במקרה חד פעמים, תסתכלו על השנים, מדובר פה באמת במקבץ מהכמה שנים האחרונות, מ-2009 ועד 2015 לאחרונה, כל שנה באופן עקבי אנחנו מפרסמים בעיתונות, באמת המובילה בעולם, המחקר פה הוא באמת מצוין, יש לאן לשאוף, ויש מספיק מעבדות שאפשר לעשות איתם את ה... להגיע איתם להישגים האלה. מעבר לזה, החוקרים שלנו באמת רשומים על הישגים יוצאים מן הכלל, ישנם מענקי מחקר מאוד יוקרתיים של האיחוד האירופי, שנקראים ה-ERC, יש לנו לא אחת ולא אחד שזכה במענקים האלה בשנים האחרונות, ככה שבאמת המחקר שלנו גם מבחינה בינלאומית יש לו הכרה, הוא מאוד תחרותי, מעט מאוד אנשים זוכים במענקי מחקר האלה, ואני לא מכניס פה מענקי מחקר של האקדמיה הלאומית למדעים, של הארגון ה-BSF, ה-Bi-National Scientific Foundation, יש לנו הרבה מאוד זוכי גרנטים, יש פה לא מעט כסף שמושקע במחקר, יש פה לא מעט כסף שמושקע בכם. אז איך אנחנו בוחרים למעשה מנחה? מה אנחנו עושים? שלושה דברים עקרוניים הם ככה. קודם כל תקראו על המעבדה, אל תקנו חתול בשק. תלכו לפאבמד, יש הרבה מאוד מאגרי מידע שאתם יכולים לראות מי המעבדה שאליה אתם הולכים. תבינו לאיזה מעבדה אתם נכנסים, מה הפרסומים המדעיים שלה, האם באמת הפרסומים המדעיים האלה כוללים את השיטות שמעניינות אתכם, האם זה כולל את ההכשרה שבאמת מעניין אתכם לעבור, האם זה באמת בספרות המדעית והמקצועית שאתם רוצים להגיע אליה. דבר שני, חובה לפגוש את ראש הקבוצה, אבל להתכונן למפגש הזה. אל תגיעו כשאתם אומרים, באתי כי היה נשמע לי טוב. תתכוננו, תקראו מאמר אחד או שניים, זה רק יראה שאתם רציניים, זה רק יראה שבאמת עשיתם שיעורי בית. כמו שאתם מצפים שהוא יכיר אתכם יותר לעומק, תכירו גם אתם אותו לעומק, את הקבוצת מחקר שלו. הדבר השלישי שהוא לא פחות חשוב, זה תדברו עם הסטודנטים במעבדה. לכם יש את השאיפות שלכם, לכם יש את המטרות שלכם, יש סטודנטים במעבדה שכבר הגדירו את המטרות שלהם, יכול להיות שחלק מהמטרות שהם הגדירו, עולות בקנה אחד עם מה שאתם הגדרתם. דברו איתם, תקבלו מהם את המשוב על איך זה לחיות במעבדה, איך זה להתנהג במעבדה, מה האווירה במעבדה, הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. יש לכם גם כן את כל האופציות האפשריות לבחור מבחינה מקווננת. יש לנו הרבה מידע באינטרנט שאתם נגישים אליו. יש לכם דרך אחת לבחור, זה פשוט להגיע לאתר שלנו. יש פה את הקישור ואתם יכולים למצוא ככה מעבדה. יש לנו אתר לחיפוש מנחים. כל מנחה שמחפש סטודנט למאסטר או סטודנט לדוקטורט מופיע פה עם כל התחומי עניין שפתוחים כרגע וכל הפרויקטים שפתוחים. יש לנו אלון מחקרי שנמצא באינטרנט עם כל החוקרים שמסונפים לפקולטה, עם תקציר מחקר של כל אחד ואחד, עם הגרנטים שיש לכל אחד ואחד, וגם עם רשימת פרסומים מעודכנת לחמש שנים האחרונות, ככה שבאמת אתם יכולים לקבל את המידע שאתם, את המידע שאתם רוצים. והדבר הרביעי והאחרון זה כשבחרתם כבר להגיע לכאן והחלטתם על מחלקה מסוימת, אתם יכולים לבחור מנחה ספציפי על ידי יועצים. לכל תחום שלנו שפרופסור נוימן הראתה לכם מקודם, יש מנחה ויש יועץ, יש יועץ לכל חוג. אפשר לפנות לו יועץ והוא יכול להכווין אתכם באיזה מעבדה כדאי לבחור. וברגע שעשיתם את זה, אז מצבכם טוב. אני לא אעבור באמת בפרטים קטנים על איך לעשות כל דבר ודבר, כי בשלב של בין 11 ל-1, כשנגיע לחדר השני ושם אתם תוכלו באמת לדבר עם ראשי החוגים או יועצי החוגים, תהיה עמדת מחשב עם סטודנטים שיוכלו להראות לכם באמת איך אתם ניגשים לכל המידע שאני מדבר עליו עכשיו. אבל סתם כדי לעשות לכם איזשהו רפרש בזיכרון ושמשהו יישב שם, אז הדרך הראשונה למצוא מנחה זה להגיע לאתר של, לדרך הלינק הזה של Find a Lab, ולהגיע לפה, יש קישור לאיך אפשר למצוא מעבדה, זה יוביל אתכם ללינק הזה של חיפוש מנחים, ודרך פה תוכלו להגיע ולחפש את כל המנחים שאתם רוצים, אם זה פר תחום,
או מקום המחקר, אם זה בית חולים, אם מעניין אתכם מחקר קליני, וכהנה וכהנה. אתם יכולים להיכנס לאתר של הפקולטה לרפואה, ויש פה את הזרקור לפקולטה. פה מופיע אלון המחקר שלנו. אלון המחקר הוא מאוד מפורט, כמו שסיפרתי לכם מקודם. יש המון מידע שאתם יכולים להוציא מאלון המחקר הזה בלבד. בנוסף, אתם יכולים להיכנס מפה למדרשה לתארים מתקדמים דרך הלינק שמופיע פה למעלה, ולהגיע דרך שם ליועצי התחומים. יש פה את כל היועצים השונים. היועצים, מעצם הגדרת התפקיד שלהם, מחכים לקבל מכם מיילים, הם יכווינו אתכם, הם יפגשו אתכם, הם מאוד נחמדים, ויש להם הרבה מאוד מידע שהם יכולים לעזור לכם. בנוסף, אתם יכולים להיכנס לאתרים של, לאתר אינטרנט או לאתר של כל מחלקה ומחלקה. אם אתם נכנסים למדרשה לתארים מתקדמים, נכנסים למחלקות מחקר, אתם תראו פה רשימה של מחלקות. אם לדוגמה אתם מתעניינים במיקרוביולוגיה ואימונולוגיה קלינית, לא שיש לי אינטרס חס וחלילה, אתם תגיעו לאתר הזה. זה אתר, זה דף הבית של המחלקה למיקרוביולוגיה ואימונולוגיה קלינית. אתם יכולים להגיע פה למטה לכישורית לחוקרים, אתם לוחצים על זה ומקבלים רשימה שלמה של חוקרים עם תחומי העניין שלהם, וכמובן את האימייל שלהם, יוצרים איתם קשר, ובא לציון גואל. במקרה לחצתם על פרופסור ניר אושר והגעתם לפה, יש פה את כל תחומי העניין שלו, את קורות החיים שלו, ככה שגם דרך זה אתם יכולים לקבל הרבה מאוד מידע. אז זהו, בינתיים שיהיה בהצלחה. משהו אחד שאני רוצה להוסיף לגבי הסשן הזה של האקדמיה לתעסוקה, אני לא יודע למה אתם מצפים, אבל אם אתם מצפים לראות בוגרים שלנו שכולם בני 70 וכבר פרשו, אז לא מדובר על משהו כזה. מדובר על חוקרים, לפחות חלקם מאוד מאוד צעירים, כאלה שהם בוגרים של הפקולטה בשנתיים, שלוש האחרונות, כאלה שלמעשה התחילו את המסלול שלכם לפני מעט מאוד שנים, סיימו בשנה האחרונה או בשנתיים האחרונות, לא כולם, אבל לפחות 30% מהאנשים שידברו איתכם, יהיו כאלה שהם באמת פחות או יותר בגילכם המקצועי, רק אולי עם קצת יותר ניסיון. אז אני באמת ממליץ בחום להישאר לשלב הזה, ואנחנו נהיה פה כל היום ופתוחים לשאלות. תודה. אני רוצה להציג לכם עכשיו את פרופסור ניר פיטרמן, ראש התוכנית לתואר שלישי, שתספר לכם קצת על תואר שלישי אצלנו. תלבשי. ובינתיים, נעשו שנייה פרופסור קוטי גירשבר, שאמרנו לכם שהוא ראש מחל להיות תלמיד. חייב להיות תלמיד. בנוסף, גם ראש התוכנית המשולבת לרפואה מדעת. אוקיי, שלום לכולם, שמי פרופסור חגית אלדר פינקלמן, אני מהמחלקה לגנטיקה מולקולרית וביוכימיה, ואני ראש התוכנית לתלמידי תואר שלישי, או למעשה, איך אנחנו קוראים לזה, יושב ראש הוועדה היחידתית. אני אזכיר את השם הזה, הוועדה היחידתית, זה הוועדה שעוסקת בכל ההיבטים האקדמיים של לימודי הדוקטורט. אני אתחיל בעצם באמרה שאמרו לי כשהייתי סטודנטית, ואני אומרת גם לסטודנטים שלי, ועכשיו אני אומרת את זה גם לכם. תראו, כשמתחילים את עבודת הדוקטורט, בעצם מפסיקים להגיד לך מה לעשות. זה הבדל מאוד מאוד מהותי. בתואר ראשון, בתואר שני, יש תוכניות מוגדרות, מגובשות, אומרים לכם מה ללמוד. כשבן אדם מתחיל לעשות דוקטורט, בעצם הוא עצמאי, והציפייה ממנו שישקיע את מרב הזמן, את מרב האנרגיה ומרב הכישורים שלו, בעבודת הדוקטורט. למעשה אתם באים כאן להשקיע 4-4.5 שנים מהחיים שלכם. אנחנו רוצים שתשקיעו את המקסימום. אנחנו רוצים שתגיעו להצלחה, קרי הגשת עבודת דוקטורט ראויה ומצוינת. ואנחנו כאן בשביל לדאוג שזה אכן יקרה. וזה בעצם התפקיד שלי וגם התפקיד של הוועדה היחידתית. ולמעשה אנחנו מלווים אתכם מהשלב הראשון עד השלב האחרון שהוא למעשה הגשת עבודת הדוקטורט והשיפוט. אני חושבת שבפקולטה שלנו באמת הדגש של הקשר הישיר עם הסטודנטים והליווי הצמוד הוא גם מאוד חשוב וגם מאוד ייחודי יחסית אולי גם למקומות אחרים. אני רוצה להסביר קצת על התהליך וודאי יעזור לכם למי שרוצה להגיע אלינו ללימודי דוקטורט כדי שיבין איך בדיוק הדברים קורים. דבר ראשון, נושא שמנחה, אריאל הדגיש את זה וגם דרורית, מאוד מאוד חשוב
וזה למשל הסלב הראשון של בחירה של מנחה. אתם צריכים לבחור מנחה שיתעסק בנושאים שמעניינים אתכם, אבל גם מאוד חשוב לראות שיש לכם את הכימיה עם המנחה, וגם לראות את האווירה של המעבדה. זאת אומרת, הבחירה של המנחה היא מאוד מאוד חשובה. ללא בחירה של מנחה אין מה להגיש את הטפסים וקבלה והרגשה של המועמדות. בשלב שיש לכם מנחה, כדאי ורצוי לדבר איתו תכלס על נושא העבודה ועל קווים עיקרים של עבודת הדוקטורט, כי אלה הם דברים שתשאלו או ישאלו אתכם בוועדת הקבלה. עכשיו, ועדת הקבלה זה לאו דווקא בחינה, אנשים חושבים, באים, בוחנים אותי לראות, נכון? מסתכלים, יש לכם את הכישורים הנכונים ואם אתם מתאים, אבל בעצם ועדת הקבלה היא גם בשביל לעזור לכם. אנחנו מלבנים ביחד או מסורכים ביחד עם הסטודנט, בשביל לראות אם באמת הוא בחר את המנחה הנכון שמתאים לו, או את התחום המתאים, אם באמת הידע והרקע שהוא מגיע באמת מתאים לעבודה שהוא רוצה לעשות. זאת אומרת, ועדת הקבלה היא גם בשבילכם. ואם יש איזושהי בעיה או איזשהו משהו שאנחנו רואים שיכול מאוד להפריע להצלחה, אנחנו כבר מדברים בנושא ומנסים לפתור את הבעיה, ואו לקדם ואו לשנות. כך שאנחנו רואים את נושא של הרעיון הקבלה כמאוד מאוד חשוב, ולתת למעשה אור ירוק לא רק לבן אדם, אבל גם לעבודת הדוקטורט שהוא רוצה לעשות. ואז למעשה יש לכם שנה, זה כביכול שנת ניסיון, שלכם או מבחינתנו, כי בתום השנה אתם צריכים להגיש את הצעת המחקר. ולמעשה, האישור של הצעת המחקר זה אור ירוק להמשיך בעבודת הדוקטורט. האישור של הצעת המחקר למעשה אומרת שאנחנו אכן חושבים ומצאנו שמתוך העבודה שלכם תהיה עבודת דוקטורט ראויה ועבודת דוקטורט מוצלחת. כמו שאמרתי, זה מאוד חשוב לנו שאדם יגיע בסופם של 4-4.5 שנים עם עבודת דוקטורט מוצלחת. כמו שאתם רואים, מהשלב הזה של השנה, אחרי שהייתם שנה במעבדה או שעבדתם במנחה, יש לכם כאן ליווי כפול. מצד אחד יש ועדה מלווה, שהוועדה היחיד, הוועדה היחדתית שלנו, ממנה, כלומר אנחנו ממנים שני חברי סגל, שני חוקרים, שמהרגע של הצעת המחקר הם מלווים אתכם לכל אורך הדרך. יחד עם זאת, בכל שלב ושלב יש פיקוח שלנו של הוועדה היחידתית. כלומר, אתם מגישים אחרי שנה את הצעת המחקר, אתם צריכים לקבל את האור הירוק מהוועדה המלווה, היא יכולה לתת תיארות, היא יכולה לתת השגות, היא מגבשת יחד איתכם את העבודה, עבודת המחקר, במקרה שיש אי אלו בעיות, ובשלב הזה, ועדה יחידתית שוב סורקת ובודקת את ההערות של הוועדה המלווה, היא גם יכולה לקרוא את הצעת המחקר, ובשלב הזה אנחנו באמת מחליטים אם עבודת המחקר היא ראויה. שוב, זה מאוד מאוד חשוב, אנחנו רוצים למנוע מצב שאדם עובד, כמו שאמרתי, 4 שנים, 4.5 שנים, ולמעשה לא מגיע לסיום להגשת עבודה דוקטורט מוצלחת. זאת אומרת, השלבים האלה הם מאוד חשובים, ואנחנו מאוד מקפידים עליהם. אחר שאתם מקבלים אור ירוק לגבי הצעת המחקר, אתם מתחילים בעצם, או ממשיכים בעבודה, בעבודת המחקר. אנחנו דורשים לפחות דוח התקדמות אחד, שוב, אנחנו והוועדה המלווה רוצים לראות שיש לכם התקדמות, מגישים את זה באזור של אחרי 2.5 שנים, אור ירוק, שוב, מהוועדה המלווה, מוועדה היחידתית, ואז אתם ממשיכים הלאה. לקראת סיום עבודת הדוקטורט, אנחנו דורשים הגשה של דוח מסכם. העבודה הזאת או הדוח הזה הוא מאוד מאוד חשוב, מכיוון שבשלב הזה הוועדה המלווה קוראת את כל התוצאות, עוברת יחד איתכם על כל עבודת המחקר שלכם, נותנת הערות אם אתם זקוקים לעוד אי אלו דברים בשביל להשלים את העבודה, ולמעשה נותנת לכם אור ירוק לכתיבת עבודת הדוקטורט. שוב, הדוח המסכם מגיע לוועדה היחידתית, קוראת, מלבנת את הבעיות אם ישנם עם הוועדה המלווה, נותנת לכם את האור הירוק. מהשלב הזה אתם כותבים את עבודת הדוקטורט, העבודה מוגשת אלינו, הוועדה היחידתית ממנה שופטים חיצוניים, אובייקטיביים, התהליך הזה נעשה בצורה אנונימית, אתם או המנחה לא יודעים מי השופטים, מקבלים את הערות השופטים, מתקנים אם צריך לתקן, שוב עובר אישור סופי על ידינו, וכמו שאתם אומרים בסוף יש את ההיררכיה, שרציתי גם להציג אותה, מעלינו יש למעשה ועדה אוניברסיטאית, ומעליה סנאט האוניברסיטה. כלומר, עבודת הדוקטורט צריכה לעבור אישור של שלושת הגופים האלה. אני מציינת את זה כי הרבה פעמים דווקא אנשים שמגיעים בתהליך הקבלה,
ויש לנו דרישות שונות, לפעמים אם מישהו עובד, אנחנו מבקשים ממנו אישור ממקום העבודה, אנחנו דורשים מספר מסוים של שעות, ועוד יהיו אלו אישורים. אנחנו מנסים להסביר לסטודנט שא', אנחנו חייבים לעבוד לפי התקנון, שהוא תקנון שלנו וגם תקנון האוניברסיטה, אבל ב', אתם צריכים להבין שהתיק שלכם בסופו של דבר עולה לוועדה האוניברסיטאית. הוועדה האוניברסיטאית היא בראשות סגן רקטור, וחברים בה פרופסורים מכל הפקולטות של האוניברסיטה. כלומר, התיק שלכם נבחן על ידי כל הנציגים של אוניברסיטת תל אביב. וזו הסיבה שאנחנו דורשים דברים כאלה אחרים, אנחנו מסבירים לסטודנטים, אלה הם דברים שיגיעו לוועדה האוניברסיטאית, כך שאנחנו משתדלים להכין את התיק בצורה הטובה ביותר. אז שלא יהיו, לפעמים יש תלונות או הרגשות לא טובות, למה אתם דורשים דברים כאלה ואחרים, אני מסבירה, זה בגלל שאנחנו רוצים להכין את התיק כמה שיותר טוב. אני אסיים בזאת ואני מאחלת הצלחה לכולם ומקווה לראות אתכם בראיונות הקבלה שלנו. תודה. נציג לכם עכשיו איזשהו סרטון קצר. שזה קרנת בכורה. קרנת בכורה, אוקיי. קרנת בכורה, סליחה. יגיע לפקולטה לרפואה בעצם, אוניברסיטת תל אביב, להתקל קודם כל בחומר אנושי מהרמה הכי גבוהה שיש. אני לפעמים מקדימה, אני אפילו מתעוררת יותר מוקדם כדי לבוא לכאן. זה פשוט כיף, זה מעניין, וההוואי, החברים. אין ספק שהדבר העיקרי שמשמעותי מבחינתי זה העניין האנושי פה. האינטראקציה עם הסטודנטים האחרים, עם החברים כמו המעבדה, עם המנחה שלי, בצורה סקובית. Everybody is very supportive. The faculty is amazing. They always have an open door policy. You can walk in any time and you know, share your creative idea and get some feedback. Thank you. אנשים פה הם באמת מדהימים, יש פה הרבה שיתוף פעולה. אנשים באים גם להתמקד במחקר שלהם, אבל גם מאוד לעזור, ללמד. באוניברסיטת תל אביב הקמנו את המרכז לדימות מולקולרי. המרכז הזה הוא אחד המרכזים החשובים בארץ, בתחום, ואנחנו עובדים בשורה אחת עם המרכזים של האוניברסיטאות הטובות בעולם. זה בא ברמה של מכשירים קונפוקליים, עד לרמה של מיקרוסקופיה ודימות ברמת החיה כולה, עם ציוד שהוא הקאטינג אדג' של המאה הזאת. היום בטכנולוגיות חדשות שאנחנו מפעילים במעבדה עם טכנולוגיות של הדמיה, אנחנו צריכים לאסוף המון מידע מאותו אוסף עצום שיש לנו באוניברסיטה וממנו בעצם לצייר את תמונת האבולוציה של האדם. מה שאין בעולם, וזה מה שמייחד את המעבדה הזו, זה את האוסף האנתרופולוגי המדהים שיש שאין שום מקום אחר בעולם. ציוד שהוא מאוד יקר מצד אחד ומעבדה אחת לבד מתקשה לקנות אותו ומצד שני זה ציוד שלא משתמשים בו כל הזמן ולכן הוא זמין לי. כל הכלים שעומדים בבתי חולים ובמרכז של הדימות הם עומדים לרשותנו במחקר. יש לנו צוות מאוד מאוד מיומן שכבר במשך 5 שנים מכשיר מאות סטודנטים להשתמש במכשור המשוכלל הזה. מאפשר לנו לראות בעיניים על ידי כל מיני סמנים פלורסנטיים לעקוב אחרי שינויים בתאי הסרטן ויחד עם זאת לראות איך אותם חומרים שסינתזנו במעבדה באמצעי דימות כאלה, איך זה נכנס לתא ואיך זה מעכב את תהליכי סרטן בעצם. אין שום דרך לעשות את זה אם אין לך את אותם סדרה של כלים שקיימים פה להסתכל מהרמה של המולקולה עד הרמה של החיה השלמה.
אני חוקרת איך אנחנו יכולים לשמור על המוח מפני התפתחות לא נכונה והזדקנות לא נכונה. גילינו גן מאוד חשוב במעבדה לפני כבר הרבה שנים, ואנחנו גם גזרנו מתוך הגן מקטע קטן שהוא, אם רוצה השם, יהפוך פעם לתרופה. המחקר שלי מאוד קליניקל אוריינטד, המסלול שלו בסופו של דבר יהיה אולי לגלות איזה תרופה או חידוש לגמורות במוח, חולים מלנומות. יש כאן כ-20 חוקרים שבאים מדיסציפלינות שונות. זאת אומרת שאנחנו משלבים כאן מחקר בביולוגיה בסיסית, חוקרים מכימאים, יש פה רופאים, מנתחים, מהנדסים, וכולם עובדים יחד בשביל לתקוף את הבעיה מהכיוונים השונים. ומה שנפלא כאן זה שיש לך בעצם את כל ההיבטים של, גם של בעצם מדע, ויש פה גם את הרוח וגם את החברה, יש לך גם את כל הנושאים האקדמיים שרק אפשר במקום אחד. It's a very international lab, as you can see. So I think it's a nice place to interact with different people, different cultures. יש הרבה פתיחות פה, הרבה מאוד שיתופי פעולה. מאוד קל לי להעזר באנשים, גם שאני לא מכיר בכלל. כל השיתוף פעולה הזה רק משפר את כל תהליך הלמידה, והכל בעצם בגלל להוציא את התוצאות הטובות ביותר. הן למחקר והן לעצמך, לתואר. הייחודיות של המבנה של האוניברסיטה, ככה שהיא נשענת מצד אחד על רמת מחקר מאוד גבוהה באוניברסיטה עצמה ואינטראקציה עם בתי החולים, אין מערכת כזאת אחרת בישראל. הסטודנטים שלנו הם למעשה אחר כך, הם סטודנטים הטובים ביותר לפוסט-דוק שהולכים בעולם ומתקבלים למקומות הטובים ביותר. הפרסומים הם בעיתונות הכי נחשבת והכי משפיעה בעולם, אם זה Nature, Science, Cell. אני מרגישה שמה שאני עושה? כן, יש לו עד והשפעה בסופו של דבר על מטופלים שהיום אין כיוון ופתרון כדי כן להשפיע על מהלך המחלה שלהם. זה עושה כיף לקום בבוקר ולהגיע למעבדה, כל אחד פה שמח לבוא ולפגוש חברים, ואתה אף פעם לא יודע איך היום שלך ייגמר ואיזה תגליות חדשות נמצא בדרך. מה, אני אוהבת? אני לא יודעת, אני מכורה לזה. It's Tel Aviv, so what's not to like? הצלחה לכולם. כל אגף אפשרי. אוקיי, שמי דני כהן, אני ראש בית הספר לבריאות הציבור, ומה שאני ארצה בכמה דקות לעבור איתכם על לזכור את התוכניות תואר שני שאנחנו פותחים השנה ותוכלו להירשם אליהם. מדובר על תואר שני בבריאות הציבור, מה שנקרא Master in Public Health, עם שני מסלולים שהם מסלולים בקידום בריאות ובניהול מערכות בריאות, ומסלול כללי בבריאות הציבור, כולל מסלול מיוחד לתלמידי רפואה. בנוסף לזה ישנו תואר שהוא MSc, Master in Science, שהוא תואר שני במדעי הרפואה בתחום אפידמיולוגיה ורפואה מונעת, והשנה גם פותחים את התואר שני בבריאות בתעסוקה. אנחנו וכל התוכניות האלה הם, המטרה היא להעניק ידע וכלים מתודולוגיים לביצוע מחקר על מצב או מצבי בריאות וחולי ברמת האוכלוסייה. ומה שמאחד אותנו, המחקר הוא באוריינטציה אוכלוסייתית. ראיתם את הסרט היפה על ההתקדמות הבלתי רגילה בכלים מעבדתיים במחקר מעבדתי,
כדי לענות לשאלות מחקריות, בדרך כלל ההשערות מתחילות בתצפיות אפידמיולוגיות, בתצפיות באוכלוסייה, מחקר אוכלוסייתי, וגם המעגל נסגר כאשר מה שהתחדש, מה שנמצא במחקרים מעבדתיים, מחקרים בבעלי חיים, תרופה או חיסון, הולך להערכה באוכלוסייה במסגרת של מחקרים קליניים. אנחנו נמצאים בהתחלה ובסוף התהליך, והכלים שאנחנו משתמשים הם גם כלים שהם כלים של איסוף נתונים בשטח, של שימוש בשאלונים, אבל גם בשימוש ובכלים מעבדתיים, אבל הכל באוריינטציה אוכלוסייתית. מה אנחנו רוצים, והגישה הזאת נותנת אפשרות לזיהוי גורמים סיכון, גורמי סיכון לתחלואה, שהם ביולוגיים, חברתיים, כלכליים, תעסוקתיים, סביבתיים, ועוזר, הארגז הכלים שאנחנו מפתחים אותו, עוזר בתכנון וניהול הערכת שירותי בריאות, וגם בשיטות לקידום והערכה של תוכניות התערבות ברמת הפרט והאוכלוסייה. הקהל היעד של תוכניות בכלל בתואר שני בבית הספר לבריאות הציבור, אבל באופן פרטי בתוכנית מאסטר בבריאות הציבור, הם רופאים, אחיות, בוגרי מקצועות הבריאות, בוגרי מדעי החיים והחברה, גם כאלה שסיימו לא מכבר את התואר הראשון, גם כאלה שסיימו לפני זמן מה, נמצאים בעבודה במערכות בריאות שונות ורוצים לחזור ולעשות תואר שני. הכל פתוח במסגרת התוכניות שלנו. תנאי הקבלה הם ציון מעל 80 בתואר ראשון ורעיון אישי, כל מועמד עובר תהליך של ועדת קבלה. ובמסגרת המאסטר בבריאות הציבור יש לנו בעצם שני מסלולים, מסלול אחד שהוא מסלול עם עבודת גמר, עם תזה, ומסלול אפשרי גם ללא תזה, אבל עם תוספת של קורסים עיוניים. אלה שמגיעים, סטודנטים או מועמדים שמגיעים מתחומים שאינם תחומים של ביו-רפואה, הם צריכים לעבור איזה קורס השלמה של שעתיים בשבוע כדי להשלים פערים מסוימים. התוכנית היא ניתנת, הקורסים הפרונטליים והסדנאות, פעמיים בשבוע, בימי שלישי ורפיעי, זאת אומרת שני ימי לימוד מלאים, וכמובן מישהו שעובד ועושה עבודת תזה, עבודת מחקר, הוא צריך להשקיע בתכנון ובביצוע עבודה בימים הנוספים בשבוע. נושא המלגות הוא אותם כללים, כפי ששמעתם אותם לגבי כל המסלולים במדרשה. בנוסף לתואר שני בבריאות הציבור, שנותן מקנה את ה-MPH, את המאסטר בבריאות הציבור, ישנה תוכנית שהזכרתי אותה, תוכנית תואר שני, שהוא מאסטר in Science, MSc, שזה מאסטר במדעי הרפואה, וזהו מסלול שהוא מחייב תזה, ומדובר קצת על עודף שעות, 34 שעות סמסטריאליות, וכאן אנחנו מדברים על הקנייה של יותר כלים מתודולוגיים, יותר קורסים בסטטיסטיקה, יותר קורסים מתודולוגיים, פענוח נתונים וקורסים נוספים, וזה גם אפשרות במסלול הזה להיחשף ליותר קורסים שהם ניתנים במדעי הרפואה במסלולים השונים של של המדרשה. המסלול הזה מתאים יותר לבוגרי מדעי החיים ומדעי התזונה. אחד מהדברים שהם חוזקות של בית הספר שלנו זה מאנשי הסגל שאנחנו מבורכים או מתברכים בחוקרים מצטיינים, בחוקרים מובילים בתחום הרפואה, בריאות הציבור בישראל, וגם כאלה שהם מעורבים בקביעת מדיניות, בקבלת החלטות הבולטים שבין המנהיגים של הרפואה ובריאות הציבור בישראל, גם עם שם בינלאומי. תחומי המחקר והעיסוק שלהם, אם זה כאן בבניין הפקולטה לרפואה או במכוני מחקר שמסונפים לפקולטה ולבית הספר לבריאות הציבור, כוללים תחומים כמו פיתוח כלי מחקר אפידמיולוגיים וביוסטטיסטיים, אפידמיולוגיה של מחלות זיהומיות, כל נושא הווקסינולוגיה, תורת החיסונים,
פיתוח והערכה קלינית של חיסונים, הערכת מדיניות חיסון, אפידמיולוגיה של מחלות לב וכלי דם, אפידמיולוגיה של סרטן, פיתוח אסטרטגיות מניעה ובחינת התערבויות בקהילה, קידום בריאות בנושא אישון, פעילות גופנית, היבטים תזונתיים והשפעתם על שיעורי תחלואה ותמותה, ניהול מערכות בריאות והערכת שירותי בריאות. כל אלה הם תחומי מחקר ונושאים שאתם יכולים להיות מעורבים בהם, לעבוד כתלמידי תואר שני ובהמשך גם כתלמידי תואר שלישי. גם במסגרת תזה וגם במסגרת התנסות יותר מצומצמת, שהיא ההתנסות של פרויקט לאלה שלא לא הולכים לעבודת גמר. נושאים נוספים וחשיפה סביבתית והשפעותיה על בריאות, אפידמיולוגיה מולקולרית ואפידמיולוגיה גנטית, נוירואפידמיולוגיה, השוואת מדדי בריאות ואיכות שירותי בריאות בין מגזרים שונים באוכלוסיית ישראל, אוריינטציה אוכלוסייתית, הכלים, כמו שהזכרתי קודם, יכולים להיות כלים של איסוף נתונים בשטח, שאלונים, מאגרי מידע שהם הולכים ומפותחים יותר ויותר, וגם איסוף של דגימות מעבדה לפי תכנון אפידמיולוגי מתאים ובדיקתם במעבדה. כלומר, אפשר לשלב כלים שהם כלים אפידמיולוגיים קלאסיים עם כלים מעבדתיים. נושאים נוספים, נושאים קשורים לבריאות אם וילד, ערכת שירותי שיקום חולים וקידום בריאות בגיל הזקנה, ערכת טכנולוגיות רפואיות ואינפורמטיקה או אינפורמטיקה רפואית, שזה תחום שהוא מתפתח יותר ויותר עם כל האפשרות למחשוב של נתוני חולים, נתוני קופות החולים, שהם יותר ויותר חשופים למחקר אפידמיולוגי, וסטודנטים שלנו הם מעורבים בעשייה במחקר יחד עם אנשי סגל שלנו על מאגרי מידע האלה. אני אסיים עם כמה או תיאור כמה אפשרויות של מעורבות שלכם וכניסה שלכם לתחומים שונים של תעסוקה כבוגרים של התוכניות שלנו. קודם כל, כמובן, שמענו על אפשרות להמשיך בלימודים לקראת תואר שלישי, ויש לנו מסלול תואר שלישי באפידמיולוגיה ורפואה מונעת וגם קידום בריאות ותחומים אחרים, וזה כמובן פתוח. נרצה מאוד שיהיו מצטיינים שביניכם שתוכלו להצטרף לתוכנית הזאת. תוכלו להשתלב כאנשי צוות של מחקר במכוני מחקר ובמחלקות בתי חולים או מעבדות המעורבות במחקר. יש יותר ויותר צורך במתאמי מחקר, באנשים שמסייעים במחקר וגם כאלה שמתפתחים כחוקרים עצמאיים, והכלים שאתם מקבלים אותם, הכלים המתודולוגיים עם אוריינטציה של עיבוד וניתוח נתונים באוכלוסייה, בקבוצות, הם נותנים תמיד יתרון. גופי מחקר ציבוריים, אוניברסיטאות, מכללות ומשרד הבריאות, גם הם זקוקים לאנשים שהם בוגרים תואר שני או באפידמיולוגיה או בבריאות הציבור או בבריאות בתעסוקה, ותאמינו לי שהבוגרים של אוניברסיטת תל אביב, של בית הספר שלנו, הם מובילים. המדינה היא קטנה ויודעים את הרמה של ההוראה כאן, לא קל, אבל מי שהוא בוגר, המסלולים שלנו הם אנשים שבדרך כלל הם בקדימות בקבלת תפקידים בתחומים שהזכרתי. גופי מחקר פרטיים, חברות תרופות, חברות ביוטק, כל הנושא של clinical trial ושל ליווי של מחקרים קליניים ברמות השונות של מוניטורינג, של CRO, CRA, אגודות, כמו אגודה למלחמה בסרטן, עמותות, כגון עמותות סביבתיות, זקוקים בבוגרי תואר שני ושלישי. הוראות במכללות ובמוסדות חינוך, זה גם תחום שהוא פתוח להתפתחות אחרי שמסיימים תואר שני ושלישי בבית הספר לבריאות הציבור, וגם חברות ייעוץ פרטיות. אז זה ממש סקירה מהירה על מה שאנחנו מציעים לכם השנה, וגם מה שאפשר יהיה לעשות לאחר סיום הלימודים. אם יהיו שאלות, ואני בטוח שיש, אפשר יהיה להיכנס לאתר בית הספר, לקבל יותר פרטים. תוכלו גם כן לפנות למזכירת התלמידים ועוזרת המנהלית בחוג לאפידמיה ורפואה מונעת, ואת ליבי מנור ראובני, לקבל הכוונה כדי לשמוע יותר פרטים, וגם
בהמשך בחדר 120 יהיו נציגים שלנו שיוכלו לתת לכם, לאלה שמעוניינים במסלולים, מסלול הוראה או לימוד בבית הספר לבריאות הציבור, יוכלו לקבל מהם וגם מאנשי סגל, גם מסטודנטים פרטים נוספים. אני אסיים פה. זה המשקפיים שלך? תודה. טוב, שלום לכולם, שמי פרופסור נילי טבק, אני אחות במקורי ומשפטנית, עד לא מזמן הייתי ראש תוכנית המאסטר, הרבה מאוד שנים, ואני כמה שנים ראש בית ספר למקצועות הבריאות. אני לא אחזור על הרבה דברים שנאמרו והם היו פרללים למה שאנחנו, כבית ספר למקצועות הבריאות, הבית הספר נמצא בבניין בדיוק מאחורי פקולטה לרפואה. הבית ספר למעשה הוקם ב-1989, והוא מכיל ארבעה חוגים, החוג לריפוי בעיסוק, החוג לפיזיותרפיה, החוג להפרעות בתקשורת שפיזית הוא נמצא בתל השומר, והחוג לסיעוד שהוא החוג הגדול ביותר. אנחנו 2,200 תלמידים בבית ספר למקצועות הבריאות. הבית ספר יש לו מין מוטיב של אני מאמין שהמטרה שלו היא באמת לקדם דור צעיר להוראה אקדמית ולמחקר, ליצור קשרי עבודה לא רק בארץ אלא גם בעולם, לקדם לימודים משותפים. אנחנו מנסים כל הזמן למצוא במקצועות הבריאות את המשותף לארבעת החוגים. אנחנו מהווים משאב ידע שבאמת מבוסס על מחקר רלוונטי למערך הבריאות בארץ, וצריך לזכור שכל שינוי במחלקות היום של בית חולים או במרפאות מבוסס על evidence based. אנחנו לא יכולים להכניס שום שינוי אם אנחנו לא עושים מחקרים, ועל פי הממצאים שמתקבלים אנחנו מחליטים אם להכניס את השינוי או לא. אנחנו משתדלים לתת בסיס רחב באמת בכל התחומים, גם של שילוב התיאוריה וגם של הקליניקה, ולהכשיר סטודנטים לעבוד בצוות רב מקצועי, שזאת היום הגישה. אנחנו יודעים שהטיפול הוא לא רק של איש מקצוע אחד והחולה, אלא אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לטפל בצוות רב מקצועי שרואה את החולה בכללותו. המאסטר, לימודי המאסטר, העברנו אותם מלפני כמה שנים ליום לימודים בשבוע, מ-8 בבוקר עד 8 בערב. היה לפני כמה שנים 30 תלמידים, היום אנחנו 70 תלמידים למאסטר. העבודה, המסלול מתחלק לשניים, יש לנו מסלול קליני ויש לנו מסלול של מנהל, כי הביקוש למנהל הוא מאוד מאוד גבוה, כנראה שכולם רוצים להיות מנהלים. ויש מסלול עם תזה ויש מסלול ללא תזה. המסלול לתזה הוא 32 שעות סך הכל, והמסלול ללא תזה הוא 41 שעות. ההכנה לתזה או הנחיה נעשית בקבוצות של בערך 7-8 תלמידים, עם מנחה ועם יועץ סטטיסטי. אנחנו משתדלים שהתלמידים יגמרו את המאסטר תוך שנתיים, מקסימום הערכה
עוד שנה, לא יותר. אני חושבת שרוב התלמידים עומדים במטלה. הם מגישים את עבודת המאסטר, באמת אחרי שקיבלו הדרכה שהיא גם קבוצתית וגם פרטנית. אנחנו באמת משתדלים להיות קשובים לשטח. מה זה אומר קשובים לשטח? אנחנו יודעים שמדיניות בריאות משתנה, יש צרכים, יש חוסר לפעמים בכוחות שיתפעלו את כל מקומות או כל שירותי הבריאות, ולפי זה הרבה פעמים אנחנו משנים את התוכניות. הבית ספר הוא על סמך בית ספר, אין שיעורי בחירה, יש שיעורים שהם מודגמים כתוכנית שלמה. בסיעוד למשל, שזה החוג הגדול ביותר, גם יש לנו כמובן את המאסטר והדוקטורט. ואני חושבת שהייחודיות בדוקטורט, שיש לנו מה שנקרא סמינריון, שבו יכולים גם להתקבל מועמדים מאוניברסיטאות אחרות, ואנחנו מלווים במשך שנתיים את הסטודנט להכין הצעה לדוקטורט. ואני חושבת שפה הם באו ואמרו לנו שבאמת זה לא קיים במקומות אחרים, זה מאוד עוזר להם, כי אנחנו מלווים אותם עם כל הבעיות הסטטיסטיות, עם כל הבעיות המחקריות, אנחנו מכוונים אותם, והם באמת עוד לא היה אחד שהוא לא עמד במטלות. אנחנו לגמרי לגמרי מלווים, יש גם, אתם שמעתם, ועדה מלווה, שאני לא אחזור על זה, שהיא יושבת ביחד עם המנחים וביחד עם הסטודנט ועוזרים לו להתקדם. נכון שזה עבודה, בעבודה דוקטורט העבודה היא יותר אינדיבידואלית, אבל הוא מקבל התלמיד הרבה מאוד עזרה. יש כמובן יצירה של מסלולים אקדמיים נוספים, אבל אנחנו ממליצים. אני חושבת שהיו לי עוזרי הוראה, ובדרך כלל אני לוקחת אותם מפסיכולוגיה, שאמרו שהם לא ראו בית ספר או חוג שככה מלווה את התלמיד. אז אני מאחלת לכם בהצלחה ותודה רבה. מסלול. הולך ישר. אני אספר לנו קצת על חוויית הלמידה אצלנו. מה זה? שלום לכולם. אז כמו שנאמר, אני סטודנט לדוקטורט כאן בפקולטה, במחלקה לפיזיולוגיה ופרמקולוגיה, במעבדה של דוקטור ערן פרלסון. אני אתחיל בלספר קצת איך הגעתי את המסלול שהביא אותי לדוקטורט כאן. בעצם את הצעדים הראשונים בעולם המדע אני התחלתי כאן באוניברסיטה, בשנה השלישית של התואר הראשון שלי עשיתי תואר בביולוגיה ובפסיכולוגיה, עשיתי מעבדת פרויקט אצל פרופסור, היום פרופסור מיגל וייל, ומה שעניין אותנו אז מאוד זה התפתחות של תעלת העצבים בעוברים, עבדנו הרבה עם עוברים של אפרוחים, והפרויקט שלי היה לקחת עובר, להוציא אותו מהביצה, להסריט אותו תחת המיקרוסקופ ולעקוב אחרי מהלך ההתפתחות של סגירת תעלת העצבים ולבדוק השפעה של חומרים שונים על התהליך הזה. זה היה מרתק בעיני, זה היה לי חדש לגמרי, עשיתי את זה תקופה ואחר כך בעצם התחלתי את השירות הצבאי של עשיתי מסלול של עתודה. כשסיימתי את השירות הצבאי חיפשתי איפה אני ממשיך את המסלול המדעי שלי ו...
בחרתי לשנות קצת מיקום, והמשכתי לתואר שני באוניברסיטה העברית, במכון למדעי החיים על שם סילברמן, ושם עשיתי משהו, אפשר להגיד, לגמרי שונה, הסתכלנו על תהליכים של אינטראקציה בין חיידק מאחסן ותאי אפיתל, והאמת שההרצאה הראשונה שלי בכנס היה במהלך המאסטר בעולם הזה, אז נחמד לחזור. ובעצם מה שעשיתי הרבה זה שוב הרבה עבודה של מיקרוסקופיה, הרבה צילום של תאים חיים, הרבה מעקב אחרי שינויים בשלד התא, איך החיידק בעצם מתפעל וחוטף מנגנונים תאיים ומשנה אותם לצרכיו. וכשסיימתי שם אמרתי שוב, אני מחפש משהו אחר, מקום אחר וכיוון אחר, ובעצם חזרתי לאוניברסיטת תל אביב, קיבלתי המלצה חמה על ערן, והגעתי ודיברתי איתו, ובאמת הרגשתי שיש בינינו חיבור מאוד טוב, גם מבחינת הנושא, וגם מבחינת הגישות והרעיונות, לאיך בעצם ללמוד על תהליכים תאיים, ומה שערן עושה, מה שאנחנו עושים היום, זה שוב משהו אחר ממה שעשיתי עד עכשיו, שזה בעצם לחקור מנגנוני תנועה וארגון של קולטנים בתאי הצב. שזה שוב, אם אתם מהתפתחות בעובר שלם למנגנוני חיידק תא וחזרה למערכת עצבית, אבל זה נשמע כמו דברים די שונים, אבל בסופו של דבר גיליתי שאני חוזר לאותם גישות ולאותם שיטות שאני מתחבר אליהם, שאני אוהב אותם, שזה להסתכל על תהליכים בתל, על שינויים, על דינמיקה, ואיך לעקוב אחריהם, ובעצם הדרך שאני רואה ושאני גיליתי שמדברת אליי ואני טוב בזה, להשתמש במיקרוסקופ ולהסתכל באמצעים הכי מתקדמים שיש לנו היום, שזה מיקרוסקופיה פלורסנטית, מיקרוסקופיה מהירה, סופר רגישה, על התהליכים של חלבונים בודדים בתוך תא חי. ובעצם אני מספר את כל זה כדי להגיד שעם כל החשיבות של בחירת התחום לפי איפה חם ואיפה אומרים שחשוב ואיפה שיש כסף לכאורה, מה שאני גיליתי שמחבר אותי הכי הרבה למה שאני עושה זה בעצם העניין האישי שלי בו, ובסופו של דבר אני מסתכל גם על סטודנטים אחרים ואני רואה ש הדבר הכי חשוב לסטודנט בבחירה של הנושא, וזה באמת לא משנה מה הנושא, זה מי באמת אפידמיולוגיה, חקר קליני ועד למחקר הכי בסיסי והכי נקודתי ופיצ'יפקס שאפשר לחשוב עליו, זה בעצם העניין שלכם בו והחיבור שלכם לנושא ולמנחה, ובעצם רק ככה אתם תוכלו גם ללמוד וגם ליצור ידע חדש בצורה הכי טובה ולנצל את כל האמצעים הנפלאים שיש לנו פה בפקולטה, אם זה ציוד, אם זה חוקרים מתחומים שונים ומגוונים. אני חושב שאני זכיתי למנחה נהדר, זכיתי להיות בפקולטה שיש בה, ובכלל באוניברסיטה שיש בה מגוון של חוקרים, וזכינו לשתף פעולה בדרך עם חוקרים ממוסדות אחרים ומחול ומהארץ, וזה באמת נפלא לקחת בזה חלק. זהו, אז מה שאני אגיד לכם זה באמת חפשו את מה שמעניין אתכם, מה שמדבר אליכם, זה הדבר שיחזיק אתכם לאורך המסלול הזה של התואר המתקדם, תואר שני או דוקטורט, גם כשדברים לא עובדים, ולא נאמר פה עד עכשיו, אבל רוב הזמן הדברים לא עובדים ולא מצליחים, והניסויים לא עובדים והתאים מתפגרים והכל נראה זיפט, אבל מה שמחזיק אתכם בזה, זה בסופו של דבר המחשבה הזו והידיעה וההרגשה שזה אתם, שזה מה ש אתם עושים הכי טוב, זה מה שאתם הכי רוצים לעשות עכשיו, ומה יהיה אחר כך? יהיה. לא כולם ימשיכו באקדמיה, חלק ימצאו עבודה פה וחלק ימצאו עבודה שם, וזה ברור, אני מתאר לעצמי לכולכם, אבל חשוב מאוד להיות מחוברים לזה עכשיו, אז תמצאו ותמצאו לכם את מה שמחבר אתכם, ושיהיה המון בהצלחה. מה?
באמצע. ככה בסדר? טוב, שלום לכולם, שומעים אותי? כן? הכל באמצע? טוב, זה בערך האמצע. היי. אז אני ורד, אני סטודנטית לאפידמיולוגיה. ככה יהיה יותר טוב? לא? זה עובד? זה השני? טוב. עכשיו שומעים אותי? כן? טוב, אוקיי. יש לי תואר ראשון ברוקחות מהאוניברסיטה העברית. אחרי התואר הראשון שלי עבדתי במכבי, בתור רוקחת. ושם יצא לי לעבוד בסניפים שונים עם אוכלוסיות שונות, ומהתצפיות שלי ככה ראיתי שבמקום אחד יש המון אנשים חולים במחלה מסוימת, למשל סוכרת, במקום אחר הרבה פחות, במקום אחד אנשים מוותרים על התרופות שלהם, במקום שני פחות נוטים לעשות את זה. ועם כל המידע הזה שהיה לי בראש, חיפשתי את התחום שאני אוכל להמשיך להתעמק בזה. ככה הגעתי לאפידמיולוגיה, שכמו שפרופסור כהן אמר, אנחנו חוקרים אוכלוסיות, למצוא את הקשר בין גורמי סיכון למחלות מסוימות או להתנהגויות בריאות מסוימות. וכשחיפשתי מנחה לתזה, החלטתי שאני רוצה להישאר בתחום של רוקחות, חיפשתי מנחה שמתעסק בפרמקו-אפידמיולוגיה, ומצאתי את המנחה שלי, דוקטור נתן כהן. וביחד ישבנו וניסחנו את השאלה, שאלת המחקר שלי, שזה הקשר בין מעמד סוציו-אקונומי להיענות לטיפול תרופתי סוכרת מסוג 2, והוא מלווה אותי בכל התהליך, מהניסוח של השאלה, דרך העיבוד נתונים וכתיבת העבודה. ותוך כדי גם כן, השנה הראשונה שלי כאן באוניברסיטה, אז הקורסים המתודולוגיים שלומדים עזרו לי לבנות את הצעת מחקר שלי, ובנוסף יש מגוון גדול של קורסי בחירה כאילו שמאפשרים לי להתמקד בנושא שלי, שזה סוכרת. ואני מתחברת קודם למה שאמר הסטודנט הקודם, שלמצוא את התחום האישי שמעניין אתכם ולהתחבר אליו. לקחתי את כל הניסיון הקודם שהיה לי בעבודה ופשוט הבאתי אותו ללימודים שלי כאן, וזהו. אז למאסטר אנחנו מדברים על שני מועדים, או לפני סמסטר שני או לפני סמסטר ראשון. אפשר להתחיל בסמסטר שני, אפשר להתחיל בסמסטר ראשון. לדוקטורט למעשה אפשר לאורך כל השנה. כן. מה ההבדל בין מסלול לתזה למסלול לדוקטורט? סיניור מומנט דר, מה? זה העיקר שלי לשומעת, כי מקליטה אותי. סליחה, מה שאלת? אוקיי, אז במדעים הניסיוניים שהציג לכם אריאל לדוגמה, אין לנו מסלול בלי תזה. כל עבודות המאסטר הן עם תזה, כלומר עבודת מחקר ולכתוב עבודה. ישנם מסלולים אולי שזה בבית ספר לבריאות הציבור, שהם ללא תזה, שאתה יכול לקחת קורסים. אתם תשמעו על זה יותר בפירוט, מי שמתעניין במסלולים האלה, בחדר 120 באופן ספציפי. אוקיי, עוד שאלות? חששות, דברים שמעניינים אתכם, דברים שהייתם רוצים לשמוע עליהם יותר? יש לנו, אנחנו נפגשים שוב בשעה אחת, אז אם יש עוד דברים שאתם רוצים, כן. בואי בואי, ורד. השאלה הייתה, מה אם יש לך יעד בתחום היותר מעשי כשתסיימי? אני מקווה מאוד להמשיך לדוקטורט וגם להמשיך בעבודה מעשית.
אחד היתרונות זה שבאמת המרצים וחברי הסגל זה אנשים שמובילים בתחום, יוצא להכיר אותם במהלך הלימודים, וגם להכיר את ההזדמנויות לעבודה שיש אחר כך, גם מסטודנטים אחרים שלומדים פה. עוד שאלות אלינו, לסטודנטים שהציגו? כן? כאן פה הפגישה לייעוץ אישי ליועצת התוכנית, נכון? כן, פה בתור התחלה יש לנו, שוב אני חוזרת, בחדר 120, שזה ממש, אתם יוצאים מפה, עולים במדרגות למעלה, נכנסים לפרוזדור, פונים שמאלה, ובדלת הראשונה, זה חדר 120, יושבים שם למעשה כל היועצים של כל התחומים שדיברנו עליהם כרגע. אתם יכולים לדבר איתם, במידה ואתם רוצים להיפגש עם עוד חברי סגל שנמצאים פה, אתם יכולים להיפגש, לקבוע איתם ולהתעניין הלאה. כל המערך נמצא פה בחדר 120 עבורכם. יתרה מזאת, מסתובבים גם סטודנטים בחדר 120, סטודנטים מהתחומים השונים, שאתם יכולים, הם גם מזוהים עם תגיות, שיהיה כתוב סטודנט והמחלקה, אז תוכלו גם לשאול אותם שאלות שמעניינות אתכם לגבי התחומים, לגבי איך זה להיות פה סטודנט, כל דבר שאתם חושבים עליו או לא חושבים עליו כרגע ויעלה לכם תוך כדי, אז אנחנו פה בדיוק בשביל זה, ותוך כדי גם עם אריאל, אני, חגית, קוטי, נסתובב ביניכם, ואתם מוזמנים לשאול אותנו, כן? שתסבך אותי, נו. תראה, קשה לענות על השאלה הזאת בצורה חד-חד ערכית. כולנו עושים עבודת מחקר, אנחנו מקווים מצוינת, כל אחד בסביבה של המעבדה שלו. מי שעושה את כל הלימודים, רוב הקורסים, רובם הגדול של הקורסים, מתקיים בפקולטה לרפואה. כלומר, אם אתה עושה כאן למשל את עבודת המחקר שלך, אתה הולך לקורסים ונמצא פה. כשאתה עושה את עבודת המחקר בבית חולים, אתה בדרך כלל מגיע הנה במיוחד לקורסים, זה לוגיסטיקה טיפה שונה. גם בבתי החולים יש מחקר מצוין, גם אצלנו יש מחקר מצוין, גם הקישור לקליניקה נמצא גם בבתי החולים, גם אצלנו. אנחנו פקולטה מאוד מסועפת ומסונפת, ויש בחוברת של המחקר בפקולטה לרפואה שאריאל הראה לכם קודם, למעשה גם מחקר בבית חולים מצוין שם. שוב, תתחברו למה שעושה לכם את זה, מה שנותן לכם את שמחת הבוקר כשאתם קמים, או שאתם מאמינים שייתן לכם את שמחת הבוקר כשאתם קמים. עוד שאלות? יופי, אז חדר 120 ויש גם כיבוד בשביל דלק. וואלה. החלק הזה לא פחות חשוב מהחלק הראשון של היום, שבו נתנו לכם מידע והענקנו לכם כלים איך לחפש את המנחים, והפגשנו אתכם עם היועצים השונים של החוגים, כי הדבר הזה נותן לכם איזשהו פרוספקט לטווח רחוק, באמת לדעת אם אני מתחיל מסלול מסוים, איפה אני עשוי או עשויה למצוא את עצמי בעוד כך וכך שנים. השתדלנו לקבץ כמה וכמה אנשים שיבואו לדבר פה, כולם בוגרים שלנו, כשכולם התחילו מסלול שפחות או יותר דומה למסלול שלכם, וכל אחד מצא את עצמו בנישה אחרת בתחום. חשוב להדגיש שלמרות שכל אלה שמגיעים לפה הם דוקטורים, היינו הם סיימו כבר את הדוקטורט, גם לאנשים שלומדים תואר שני יש מה להציע בחוץ בשווקים, אם זה שיטות שנלמדו, אם זה היכולת בכלל ללמוד שיטה וליישם אותה בקליניקה, במרפאה, בחברת מחקר ופיתוח שמישהו הולך אליה. אז אנחנו נתחיל דווקא בדור הצעיר של המוזמנים כאן, ויש לי את הכבוד והעונג להזמין את דוקטור דניאל קארו אתר, שבמקרה עשתה את עבודת הדוקטורט אצלי, והיא תציג את עצמה לבד. דוקטור אתר סיימה את הלימודים שלה ממש לפני כמה חודשים ועובדת עכשיו בחברת סטארט-אפ ביוטק שנקראת אוגמנטי ננו, והיא תספר לכם. דניאל, אלייך. תודה רבה.
היי לכולם. אני דניאל. אני אתחיל מלהגיד שאני אימא לשניים, לאיתמר שהוא בן 4 ולעמליה שהיא בת שנה. את הדוקטורט שלי סיימתי במעבדה של אריה לפני חצי שנה בערך, ודי מיד נכנסתי לעבודה בחברה שנקראת אוגמנת איננו, אני תכף אתאר לכם אותה קצת. לפני זה אני אספר לכם בגדול מה היה התהליך שלי בכלל באקדמיה. אז אני עשיתי תואר ראשון בפקולטה למדעי החיים במסלול המורחב של ביולוגיה. סיימתי את הלימודים שלי בתואר ראשון עם איזשהו פרויקט שעשיתי במעבדת המחקר של פרופסור דני סגל עם דרוזופילה. מאוד נהניתי מהפרויקט, המשכתי לתואר שני בגנטיקה במעבדה של דני, וכשסיימתי חיפשתי דוקטורט במשך משהו כמו שנה. והסיבה שחיפשתי כל כך הרבה זה כי לא כל כך ידעתי מה אני רוצה. ידעתי שהתחום הזה הוא תחום קשה, ורציתי משהו שיעניין אותי, יאתגר אותי ויהיה לי מה לעשות איתו אחר כך. אז אחרי הרבה חיפושים הגעתי למעבדה של אריאל, שממש רק נפתחה. פניתי אחת מהסטודנטיות הראשונות שלו, ובמהלך הדוקטורט שלי, שהתעסק בעיקר באימונולוגיה ובעבודה עם עכברים, בעצם עבדתי בככה מגוון רחב של שיטות, אנחנו עובדים אין ויבו, עבדנו אין ויבו, אין ויטרו, אקס ויבו, ובעצם סוג כזה של מחקר, אתה ככה רואה איזושהי תמונה מערכתית יותר כוללנית מרמת התא הבודד, שאתה מסתכל עליו לפעמים במבחנה, לחיה השלמה ולמודלים של מחלות. ואם להסתכל על מה בסופו של דבר הביא אותי לעשות את התפקיד שאני עושה היום בחברה, אז אני חושבת שזה העניין הזה. היום התפקיד שלי הוא תפקיד של חוקרת בחירה, באותה חברת סטארט-אפ של ביולוגיה, זו חברה מאוד מאוד קטנה. התפקיד שלי בעצם הוא להיות אחראית על כל הזרוע הביולוגית בחברה. אנחנו מפתחים מעין קרגוז של תרופות שהם מבוססי DNA, מעין רובוטים קטנים של DNA שמחזיקים בתוכם תרופות. ואנחנו בעצם בודקים האם הדבר הזה יכול להגיע, או לפחות מפתחים את המוצר הזה שיגיע בסופו של דבר להיות טיפול לסרטנים שונים, בעיקר לוקמיות. כחלק מהעבודה הזאת אנחנו בעצם עושים המון מחקר שהוא יותר בסיסי בהבנה של מה זה החומר, איך הוא מתנהג, איך הוא מתנהג במבחנה, איך הוא מתנהג בבעל החיים, האם הוא בטוח, האם הוא יציב, וכמובן בסופו של דבר לבדוק האם זה יכול לשמש כתרופה, האם זה עובד, האם זה מרפא, האם זה הורג תאים סרטניים, ומה הפרוטוקולים בסופו של דבר יהיו של טיפול בחולים וכולי. זהו בגדול. אני כן חושבת, אם ככה להתייחס למטרה שלשמה התכנסנו כאן כולנו, זה שהפקולטה הזאת, אני חושבת, בשונה מפקולטות, נגיד אפילו למדעי החיים וגם קצת פקולטות אחרות, זה פקולטה שהיא הרבה הרבה יותר מוכוונת לכיוון של מחקר רפואי. ולכן גם הפרויקטים שעומדים פה וגם השיטות שעובדים בהם והדברים שנחשפים להם הם דברים שהם באמת סופו של דבר יותר מוכוונים תעשיית תרופות או כל מיני דברים בסגנון הזה. זהו. כן. אז הרבה פעמים צריך להתחיל מאיפשהו, וצריך הרבה ניסיון בתעשייה. לי היה המון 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 מזל בהקשר הזה. אני כן יכולה להגיד לך שהיו לי הרבה משרות אחרות שהתראיינתי להן לפני התפקיד הספציפי הזה, ניהול של כל מיני מעבדות בבתי חולים שהייתי יכולה להתאים להן, ניהול מעבדות בתוך האוניברסיטה שהייתי יכולה להתאים להן, ואני מאמינה שבסופו של דבר אתה מוצא, כאילו זה כן צריך להיות מאוד טוב במה שאתה עושה, צריך שיהיה לך הרבה מזל. לא מכחישה את זה בכלל, אבל עם זאת, יש כל מיני גם דברים שאתה יכול לעשות תוך כדי. לא, זו חברה מאוד מאוד קטנה שרק נפתחה, אז מהבחינה הזאת, כאילו, הם חיפשו דף, אני חושבת שהם קודם כל חיפשו דם חדש של אנשים שיבואו עם מוטיבציה, זה משהו שלא נעשה עד היום, אז זה משהו לגמרי חדש, והיה לי מזל כי קצת הכרתי, אז יכולתי להיכנס קצת, כן. בין מה שהמציאה של הטיפולה לילדים שקופה יותר, אם עוסקים בה, זה לא שווה.
שלי, אני לא לגמרי מכירה הכל. אני כן יודעת שבתעשייה מחפשים המון תרביות טעים, לדוגמה, המון עבודה עם חלבונים, HPLC, כל מיני דברים כאלה. אלה דברים מרכזיים. עבודה נגיד עם עכברים, שזה מה שאני היום עושה ועשיתי גם כאילו במהלך הדוקטורט, זה דברים שהם באמת יותר בעניין עכשיו של או מחקר ופיתוח לכיוון של תרופות, או ממש כאילו באמת פחות פיתוח כימי, אלא יותר איך עכשיו אני גורם לתרופה לעבוד בחולים, לקראת מחקרים קליניים וכאלה. אני חושבת שבעיקר תרביות טעים וחלבונים זה דברים שהם, אני מניחה שזה הבסיס של כל חברה שהיא, כלומר לא רק מחקר ופיתוח, אלא גם חברות שמתעסקות בייצור ממש. איך נראית שגרת עבודה? אז מבחינת שגרת עבודה, אני אסייג ואני אגיד שמה שאני עושה היום, אני לא בטוחה כמה הוא מייצג את רוב החברות שקיימות. אני עושה עבודה רטובה. נכון לכרגע, אני עושה המון עבודה רטובה, אני עושה את כל הפיתוחים של הפרוטוקולים, אני בסופו של דבר מעמידה את הניסויים. מאוד סביר להניח, שמתוך הנחה שהחברה מצליחה וגדלה, מה שקורה בסופו של דבר זה שגם אני מנהלת אנשים תחתיי. זה איזושהי התפתחות טבעית של דברים, בטוח שזה כאילו, אם הכל מצליח זה יגיע גם לשם. אבל אני חושבת שאחרי דוקטורט הרבה אנשים עושים בסופו של דבר בתוך החברות כן עבודה רטובה. כן פיתוח של פרוטוקולים, כן הרצה של ניסויים, תוך כדי ניהול של אנשים אחרים תחתם גם. לא הבנתי. אחרי דוקטורט או אחרי תואר שני? אז אני חושבת שאחרי דוקטורט זה הרבה לא ניתורים קליניים, בעיקר כי בדרך כלל כשמחפשים בחברות דוקטורנטים זה יותר לתפקידים של ניהול ופיתוח פרויקטים חדשים. אחרי מאסטר הרבה פעמים זה באמת עבודה רטובה, הם דברים שהם לפעמים יכולים להיות מצד אחד קצת יותר טכניים, או CRA וניתורים של מחקרים קליניים וכאלה. יכול להיות ש-CRA זה גם דוקטורנטים, אני פחות מכירה. לא, אני אומרת, אני לא, זה פחות אני מכירה, אבל אני יודעת שאפשר לעשות את זה גם אחרי תואר שני ולאו דווקא אחרי דוקטורט. מגייסים כל הזמן. אני יכולה להגיד לך, כאילו מה שאני כן יכולה להגיד לך זה מתוך מה שאני מכירה. אני בחצי שנה האחרונה של הדוקטורט שלי, היו מגיעים מיילים בתוך המערכת האוניברסיטאית. אני חושבת שפעם ב... פעמיים שלוש בחודש, לא נגזים, פעמיים שלוש בחודש, היו מגיעות בקשות למעבדות שמחפשות מנהלי מעבדה, בין אם זה בתוך האוניברסיטה, בין אם זה בבתי חולים, כל מיני דברים חיצוניים לפעמים גם מגיעים. אז כן, יש. זה לא שאין, יש. זה אם קל או לא למצוא? אני לא יודעת. זו הסיבה שאמרתי את זה. דבר ראשון אמרתי את זה. קודם כל זה אפשרי, אני את שני הילדים שלי עשיתי תוך כדי הדוקטורט. אז מה אריאל חושב על זה אני לא יודעת. אבל את שניהם עשיתי תוך כדי הדוקטורט. כן, לי זה עבד. צריך המון תמיכה, אני לא אכחיש ואני לא אגיש שצריך תמיכה. יש תמיכה של בעלי ויש לי תמיכה של המשפחה שלי, וכשאני צריכה להישאר ימים ארוכים במידה ויש כאלה, תמיד יש מי שיעשה לי בייביסיטר. היום כשהשעות שאני נדרשת אליהן הן הרבה הרבה יותר משמעותיות, אז אני לא מכניסה ומוציאה את הילדים שלי מהגן. אז אני מגיעה אחרי שהם כבר בבית ואני לא רואה אותם המון, אבל זה עניין של בחירה. זה לגמרי עניין של בחירה. כלומר, אני בחרתי במשרה שהיא בסטארט-אפ, עם תפקיד של מה שאני עושה, ואם הייתי הולכת לכיוון אחר של ניהול מעבדה, יכול להיות שהשעות שלי היו אחרות ושונות. זה אפשרי? כן, כולם עושות את זה. רוב הדוקטורנטיות הן נשים, רובן מביאות ילדים במהלך הדוקטורט, רובן גם מסיימות, וסבבה. קודם כל, באקדמיה, כשאת מועסקת, את מעבירה כרטיס.
יש משרת אם שמוגדרת על פי שעות, את מעבירה כרטיס כשאת מועסקת באוניברסיטה. כן, כן. אז לא, אני אומרת, מבחינת הדוקטורט זה אין בעיה, מבחינת משרה זה כמו כל דבר, כלומר, כאילו, משרה מלאה היא משרה מלאה, לא משנה איפה את עובדת. זה נכון שהרבה פעמים הדברים שאנחנו עושים קצת דורשים מעבר, כי השעות שלנו לפעמים קצת שונות, כי ביולוגיה זה ביולוגיה, ואז לפעמים יש קצת דברים אחרים. זה חלק מהבחירות שאנחנו עושים, אני אוהבת את זה, אין לי בעיה עם זה. וכן, צריך תמיכה, אבל אני לא חושבת שזה, כאילו, עושים, כולם עושים את זה, בסופו של דבר. תודה רבה לדניאל, אני רוצה עכשיו להזמין את... שכחתי? אני רוצה להזמין את דוקטור משה נוימן, שהוא מנכ"ל חברת Medical Research Design. הוא משמש כיועץ רגולטורי בינלאומי לתעשיית הפארמה והביוטכנולוגיה והמכשור הרפואי. יש לנו את הכבוד והעונג לארח אותך פה איתנו היום. שלום לכולם. דוקטור פה השם המלא, משה צבי נוימן, הפך עם השנים להיות מוצי. זה השם שלא שאלו אותי שהייתי קטן, זה מוצי ולא מוצי, מוצי זה החתול בחוץ, מוצי זה אני. כל העולם מכיר אותי בשם מוצי וזה בסדר. כן, אני בוגר הבניין הזה, ביליתי פה לא מעט, גם את המאסטר וגם את הדוקטורט, ומפה הלכתי הלאה. בגדול, יצאתי לפוסט שפתאום, תוך כדי, קיבלתי הזמנה מחברה קטנה במרכאות שנקראת מדטרוניקס בארצות הברית, והוזמנתי למעשה להגשים חלום ולהפוך את הדוקטורט שלי למוצר. אבל הדבר הזה הפגיש אותי עם עולם חדש שלא הכרתי, שנקרא רגולציה, הרגולטור, ה-FDA, אחד כזה התיישב לי במעבדה, שתבינו. כיוון שהתחום שבו עסקתי היה תחום חדש לחלוטין ל-FDA, והפרויקט הזה פשוט היה הפך להיות פרויקט שדרכו ה-FDA כתב את הגיידליין לתעשייה איך לפתח מוצרים מהתחום הזה. חזרתי לארץ כי הבטיחו לי ערים וגבעות, באתי לכאן, הסתבר לי שמכל ההבטחות היפות זה על הנייר, אבל זה כנראה לא יקרה. בשנה הזאת הוקמה מה שהיום נקרא בין תחומי בהרצליה, אז זה היה רמות משפט בתוך אוניברסיטת תל אביב. אמרתי, טוב, בוא נראה עד שאולי דברים יסתדרו, נלך ללמוד משפטים. הלכתי ללמוד משפטים. נחמד נורא, מעניין נורא, אבל לא בשבילי, לזרוק כמעט 18 שנה של מחקר שהיה לי ברקע היה לא נכון. ואז הקמתי למעשה את חברת BRD, שהיא למעשה החברה שאני מנהל היום. ברקע רק בגדול ניסיון לאורך התארים, כן, צריך להתפרנס ממשהו. אז זה גם קוריוזי ממה התפרנסתי, אבל בדברים הרציניים הקמתי את ה-ILSI במכון הביולוגי בנס ציונה. למעשה הגוף שעסק בטוקסיקולוגיה רפואית לראשונה בישראל ועסק לא רק בפרויקטים של המכון, אלא גם נתן שירות לחברות חיצוניות. היום אני יכול לספר מה שאז לא ידעתי, שנתיים עבדנו על הקופקסון, אבל הציעו היה SR108 ותחת הקוד הזה עשינו את כל הפיתוח, היום אנחנו יודעים שזה קופקסון. יחד עם פרופסור מקס הרצברג הייתי אחד מהעובדים הראשונים של אורג'ניקס, לצורך ההיסטוריה זה בצריף פה ממול של טלוויזיה חינוכית, אז היה נורא נוח לי מהמאסטר לרוץ לשם, לסגור את מה שצריך, לחזור לניסוי במאסטר וכך הלאה. דוקטורט נפרדתי מהבניין הזה לטובת שיבה, עשיתי אותו במסגרת המכון לחקר הלב בשיבה, למעשה הקמתי אותו לצידו של פרופסור בטלר, כך ש...
מצד אחד כעסתי, זה העריך לי את הדוקטורט כמעט בשנתיים וחצי, מצד שני אני מודה לכל יום שהייתי שם היום, כיוון שזה בנה לי מערך קשרים פנומנלי, אין כמעט רופא, תלכו שני דורות אחורה, שעבודת שלב א', שלב ב', יש לי רעיון, מחקר וכולי, לא עבר דרך המכון הזה. הקמתי במכון את היחידה לניסויים קליניים, שהכניס אותי לתחום שלא הכרתי עד הרגע הזה, שחזרתי מחול, זה כבר שלב שחזרתי מחול, תוך כדי הבדיקות של האם יש מקום להקים את החברה שאני תקפי אראה לכם, מוניתי למנכ״ל מדיטור פארמה, הולכתי את החברה הזאת לצד החברה שאני הקמתי קרוב לחמש שנים, ואז נפרדתי ממנה, ו-1998 אני למעשה מקים את BRD, Biomedical Research Design, אני אעשה לכם את זה קצר, לא צריכו לקרוא את כל הטקסט. החברה למעשה נותנת שירותי ייעוץ רגולטורי לפיתוח רפואי, מקיפה קשת רחבה מאוד של שירותים, תכף תראו אותם, מקיפה קשת רחבה מאוד של סוגי חברות וסוגי מוצרים. אני לא יודעת כמה אתם בקיאים בקלסיפיקציה המקובלת של מוצרים רפואיים. למי שלא יודע, זה מתחיל ממזון, כי מי שלא מבין חושב ישר שזה תרופות וציוד רפואי. לא, יש הרבה מאוד שלבים שהם קודמים לזה, כיוון שהתפיסה או ההגדרה הבינלאומית למדיצינל פרודקט, זה משהו בסגנון של everything that touches your body. אז מזל שהאוויר עוד מותר לנו לנשום, גם זה כבר לא בגלל זיהום אוויר וכו', אבל לפחות זה לא בתחום בריאות, זה בתחום איכות סביבה. אבל מזון שנכנס לגופנו וכו', זה בתחום בריאות וכו'. קשת שירותים רחבה מאוד. החל מהיבטים שקשורים במזון, ואני אולי אגע בזה, ועד למיין קור, לעוגן העיקרי של הפעילות שלנו, בתחום של פיתוח מוצרים פרמצפטיים, ביוטכנולוגיים, ציוד רפואי. דבר שני, עובדתית, רעיונית, אנחנו one stop shop. כלומר, כל הרעיון בהקמה של החברה הזאת מבחינתי היה לגורם כזה, ליזם כזה, שיש לו רעיון ורוצה עכשיו להוציא אותו לפועל, זה, אל תתחיל להתרוצץ בין כל מיני יועצים. אני לא יודע אם אתם יודעים, שלושה אנשים זה עשרה דעות, שהולכים ליועצים זה מוכפל בעצרת. לכל יועץ יש את הראייה שלו, את הפרספקטיבה שלו, את הידע הקודם שיש לו. לכן, זה בדיוק מה שאני ניסיתי למנוע. אל תתחיל להתרוצץ בין יועצים, כל אחד יגיד לך, אני יותר טוב מהו, אני יותר טוב מהזה. צריך ככה, צריך אחרת. רצינו שיבוא למקום אחד, והמקום הזה ילווה אותו משלב הרעיון ועד השלב הסופי, תהליך הרישום מול הרשויות. זה בעצם הרעיון המרכזי. כדי שתבינו על מה אני מדבר בגדול, לאורך פיתוח של תרופה. בשינויים קלים מאוד זה נכון גם לדווייס, הטרמינולוגיה קצת משתנה, אבל זה בערך אותו סיפור. בשינויים קלים, אמרתי, נכון גם לדברים אחרים. בכל פיתוח כזה יש בגדול שלושה שלבים ברורים. השלב הראשון הוא החלק הזה של הפיתוח הפרה-קליני. פיתוח הפרה-קליני עוסק בעיקר בשני היבטים, אפיון המוצר שלי, ואני לא אכנס לזה, דרך אגב, יש לנו פה במסגרת הפקולטה קורס רגולציה רפואית, שאם יש לו מספיק נרשמים, אז הוא נפתח, אבל על הנייר הוא קיים. הוא עוסק באפיון המוצר, עוסק בהרבה מאוד איסוף נתונים שמחויב על ידי הרגולטור, כדי שהוא ידע לסווג אותו נכון, ורבותיי, סיווג לפעמים הוא מאוד בעייתי, לא יהיה לי זמן להיכנס לזה כרגע. והדבר השני, זה הרבה מאוד ניסויים בבעלי חיים שהמגמה העיקרית שלהם היא הוכחת בטיחות, לא יעילות. למי שלא יודע, אני אולי אגיד פה משהו, וכל אלה שנלחמים בניסויים בבעלי חיים תמיד נדמנים לשמוע את זה ממני. ניסויים בבעלי חיים להוכחת אפיקסי, לעולם של היום ברוב המקרים איננו ישים. רבותיי, מהרגע שעברנו ממחלות פתופיזיולוגיות למחלות אוטואימיוניות ואחרות, זה הכל מודלים. זה לא משהו שמתפתח בחיה הזו בצורה טבעית. או שזה זנים שעברו שינויים טרנסגנים, או שזה כל מיני פטנטים שהתעשייה המציאה, כי זה המודל שקיים. אני לא יודע אם אתם עוד יודעים, קחו מודל פסוריאזיס. לחולדות יש פסוריאזיס? אין חיה כזאת. אבל יש מודל. יש מודל שבו מורחים את הזנב בחומר מסוים, הוא הופך להיות קסקסי, כל השלב הקריטוגני מתרומם, ועל זה אתה מתחיל לשים את הטיפולים שלך, אם זה משחה טופיקלית. אז מזה אתה מסיק אם זה עובד בסוריאזיס?
ואני יכול להמשיך ככה הרצאה שלמה על סכרת, מה שתרצו. יש תחום גדול מאוד של מחלות שיש בו עשרות מודלים למחקר, הם מצוינים למאמרים של החוקרים, הרגולטור צוחק עליהם. יש תחום אחד שעליו אין עוררין, סייפטי. בהיבט של בטיחות אין ספק שהמודל הזה נשאר מודל, והוא מודל מצוין, והוא נותן לנו סימני עזרה ברורים, והקווים האדומים של מה אפשר ומה אי אפשר באים משם. ולכן זה שלב שהוא מחויב בשלב הזה. אם יש לך מודל טוב גם אפיקסי, אני לא פוסל אותו. אבל אפיקסי יכול להיות גם במודלים, בין שזה תרביות רקמה, בין שזה דברים אחרים, בין שזה הסברים מנגנוניים, הוא לא חייב הוכחה בחיה. אז השלב הזה של הוכחת סייפטי בבעלי חיים לא יוותרו לך. כאשר בדברים מסוימים, זה הולך גם לחיות גדולות יותר. בוא נכנס כרגע להסברים ולסיבות. מהרגע שיש לך את שתי התוצאות האלה, אפיון המוצר, והתשובה שהמוצר בטוח לשימוש, יש לך את כרטיס הכניסה לשלב הבא. ניסויים, איך אני קורא לזה? במשתמש הסופי. החולה. האדם שעבור אנחנו מייצרים את המוצר הזה. זה המודל האמיתי. אם יכולתי עליו ללכת מראש, הייתי מבטר לקטע הזה. אבל אסור לי. ואז אתה הולך לחולים, ואתה נכנס לכל התחום הענק של ניסויים קליניים. מתמודד עם היבטים שהם היבטים אתיים, מתמודד עם היבטים שהם היבטים רגולטוריים, עם עשרות כללים מחייבים, מתמודד עם הרשויות שצריכים לאשר את המחקר, ומתמודד לא מעט עם שאלות מדעיות, של האם המבנה של המחקר שלך בנוי נכון, כי זה מה שבסופו של דבר יקבע, אם התוצאות שאתה מביא ממנו בסוף, הן בכלל רלוונטיות, או שהוצאת לאורך המחקר הזה $2 מיליון, ואתה יכול לזרוק את הכל לפח. אני לא יודע עד כמה אתם מצויים בזה, מי שעוקב היום אחרי חברות בורסאיות, תסתכלו מה קורה מהרגע שהחברה הזאת מודיעה לרשות ניירות הערך או לבורסה, שנכנסנו לניסוי הקליני, והמניה שלה מזנקת בעשרות אחוזים, ומהרגע הזה יש לך החל מדפי פייסבוק וגבור באתרי אינטרנט של כל המשקיעים שעוקבים אחרי מה קורה בניסוי כל יום. וכל פיפס שהחברה הזאת אומרת או לא אומרת על הניסוי שלה, מזיז את המניה הזאת בעשרות אחוזים לכאן או לכאן. ולא ייכנס לשמות. אבל מי שמכיר את ההתנהגות של החברות האלה, זה השלב הקובע. השלב הזה מחייב לעבור את החברה דרך קסקדה של שלושה סוגי ניסויים, אני לא אכנס להסבר ביניהם, פייס 1, פייס 2, פייס 3, כל אחד מהם יש לו מטרה שונה, כל אחד מהם מסתכל על סדר גודל אחר של חולים. אני רק אגיד שפייס 3 הוא בעצם הניסוי שבו נבדק המוצר הסופי, שהוא בעצם המוצר שיהפוך להיות מוצר מסחרי, שאיתו החברה תרד לשוק, והוא נבדק באלפי חולים, בעשרות סייטים על פני הגלובוס, כיוון שהמטרה היא לבוא ולתת לרגולטור תשובה, זה לא עובד בחולי סכרת בישראל, זה עובד בחולי סכרת באשר הם. ואתה מתמודד עם כל הנושא של המגוון הגנטי. ולכן, אין לו אופציות. זה דברים מחויבים, שיצרן מוצר רפואי מחויב להם, ומחויב להתמודד איתם. כל החומר הזה, בין שזו אינפורמציה שבאה מהשלב הפרה-קליני, בין שזו אינפורמציה שבאה מהשלב הקליני, מתורגמת לספר ענק, אין לי פה את השקופיות, רק שתבינו. לפני שזה הפך להיות הגשה אלקטרונית, ההגשה האחרונה בנייר ב-2001 שעברת נוברטיס ל-FDA, שתי מסעיות, 26 פעלטים, 7,840 ארגזי נייר, למעלה מ-30,000 קלסרים, 5,600,000 משהו דפים. זו הגשה לאישור תרופה אחת. במקרה הזה דרך אגב זה היה פרקינסון. היום אין יותר הגשה בנייר, אני מסייג את זה כי במקומות מסוימות, מסוימים לדברים מסוימים, קטעים מתוך ההגשה עדיין מתבצעת נייר כי המערכות האלקטרוניות לא מוכנות לזה. כל שאר הגשות מתבצעות היום בהגשה רגולטורית, אלקטרונית, בדרך כלל זה בין CD לשניים. אבל זה קפה המידע שנצברים לאורך המסלול הזה, שבפיתוח תרופה אתית חדשה, תרופת מקור חדשה, בממוצע הוא 11 שנה. על בסיס המידע הזה שמוגש לרשויות, זה מה שנקרא למעלה NDA, New Drug Application, בקשה לרישום תרופה חדשה, הרגולטור יכריע, אם יש לי את כל המידע,
שאני כרגולטור מוכן לקחת את האחריות, לשחרר אותו כתרופה מקובלת לשוק, לחולים שעבורה יועדה. ועל בסיס תהליך הריוויו הזה, היצרן של המוצר הזה יקבל בין דחייה או אישור סופי, להתחיל לייצר את המוצר שלו ולשווק אותו. אנחנו למעשה מלווים את כל התהליך הזה. זה מהות הפעילות שלנו בייעוץ השוטף, כאשר הדבר הזה נסמך על שלושה תקנים בינלאומיים שמלווים את השקופית הקודמת שהראיתי לכם, שהם מחויבים בתעשייה. חבר'ה, אני מדגיש, מחויבים בתעשייה, לא מחויבים באוניברסיטה. כי זו אחת הבעיות לפעמים של המצאות מדהימות, נהדרות, שישנם פה. אבל פרופסורים באוניברסיטה חושבים שהם יכולים להמשיך לפתח את המוצר הזה, כאילו שזה המשך עבודת המאסטר או הדוקטורט של איזה סטודנט שלהם. ולאורך ה-20 ומשהו שנה, 21 שנה שהחברה שלי קיימת, היו לי איזה 5 כאלה, אחד מהם זה קוריוז ענק. בא אליי עם קלסרים, והראה לי את מה שעשו הסטודנטים במעבדה שלו ב3-4 שנים האחרונות, אמר לי, טוב, כמה מהר אני יכול לקבל שיעור FDA? ואחרי שנשמתי עמוק, אמרתי לו, קח כל מה שהבאת, זה מצוין מדעית, זרוק את זה לפח, עכשיו בוא נתחיל לעבוד. ובן אדם פשוט חטף עליי קריזה, טרק לי את הדלת אחרי שעוד הסברתי לו כמה דברים, והלך. חצי שנה אחרי זה אומרים לי טלפון מבוסטון. ואומר לי, התנצלתי, התקשרתי להתנצל. נסעתי להידבר עם אחד מהיועצים האמריקאים פה בארצות הברית, כנראה שאתם מתואמים, הוא אמר לי את אותו דבר. אז אני חוזר בעוד שבוע, בוא נקבע פגישה. חבר'ה, זו אחת התקלות החמורות שישנם פה, שהמעבר ממה שנקרא מחקר מדעי למחקר יישומי לתעשייה, זה שתי עולמות. יש להם מכנה משותף, מדע. יש להם מכונה משותף של חשיבה מחקרית. אבל בניגוד לחופש המדעי שקיים באוניברסיטה ובאקדמיה, מהרגע שעברת למטריה הזאת, אין חופש מדעי מבחינת הדרישות הרגולטוריות. זה מה שאני רוצה לקבל. ואת זה באיזשהו מקום אנשים לא מבינים. ואת זה אני רוצה לקבל מושתת על שלושה תקנים מחייבים. GLP, Good Laboratory Practice, שהוא התקן המחייב לכל ניסויי החיות או ניסויים אחרים פרקליניים שנועדו להוכיח סייפטי, בטיחות. כלומר, אם מישהו רוצה לעשות ניסויי אפיקסי פה בבית החיות, אין בעיה. הכל בסדר. אבל מישהו ינסה לעשות באוניברסיטה ניסויי סייפטי, הוא זורק את הכסף הזה לפח. זה לא קביל. אתה לא יכול להגיש את זה לרשויות. ולצערי, למעט בית חיות אחד היום, שמתחיל להתאים את עצמו במערכת האקדמית לזה, אין אף בית חיות בארץ שהוא תחת התקן הזה. יש בית חיות שעובד היום עם אסף הרופא, שמתאים את עצמו לתקן הזה. יש 3 חברות בארץ, חברות פרטיות, שמיישמות אותו. באוניברסיטאות, באקדמיה, אתה לא מוצא את זה. חבר'ה, זה נכון שאתה לא מוצא את זה, כי העלות הכספית של לממש אותו במערכות אקדמיות היא לא כדאית. אין לנו מסוגלים לתחזק את זה בצורה הזו. ייצור עצבות המוצר, שאיתם אתה הולך במהלך הפיתוח, ואתה מייעד אותם לניסויים הקליניים, שבהם אתה מקבע לגבי תרופות פרמקוקינטיקה, או הכניסה לנושאים הקליניים, מחויבים בתקן GMP, Good Manufacturing Practice. והניסוי הקליני, תקן GCP. אתה מרמז לי? אז תן לי שתי דקות, אני רץ קדימה. זו החברה שלי, זה נראה מוסד ענק, יש כפתאבה שלכם, אנחנו 7 אנשים. מוצאים לפועל קרוב לעבודה של 30 איש. נכון, עובדים מסביב לשעון, כי אנחנו עובדים מול כל העולם. אני רק אגיד, יש פה את כל מה שעוסק בפיתוח של המוצרים השונים, יש פה מה שמוציא לפועל את הניסויים הקליניים, זה ה-CRO, שזה לב ליבו של העסק. אנחנו נהיים קורסים, ויש מנגנון לוגיסטי שמסייע לצד כל הדבר הזה. הצוות, כן, זה מוצי והמלאכיות בפארק המדע בנס ציונה. יש לנו 6 כאלה לצידי. אנחנו
קשורים, קשר הדוק, בהרבה מאוד היבטים. אני רק אראה את הנושאים בגדול, החל מקביעת התוכנית האסטרטגית לפיתוח המוצר, התוכנית הפרקלינית של הניסויים הנדרשים, ה-CRO, הניסויים הקליניים בחולים, חלקם לא מתבצע בארץ, מתבצע בין השאר במקומות מאוד מסוימים כמו מולדובה, סין וכו', ששם לפעמים אתה יכול לעשות דברים שלא ניתן לעשות במדינות מערביות. אלה פחות או יותר התחומים שלאורך השנים צברנו ניסיון בהם, וכמובן ההגשות הרגולטוריות, בעיקר מול ה-FDA, מנהל מזון והתרופות בארצות הברית, והמקבילה האירופית שלו, אמה. אני החל מנובמבר 2011 מוכתר כ-Certified Auditor for Clinical Trials. בהיבט הזה אני עושה הרבה מאוד עבודה לבדיקת העמידה בדרישות של ניסויים קליניים, בעיקר באירופה. החל מ-2007 גילו אותי גם בארץ, אז אני יועץ רשמי של משרד הבריאות בנושא הזה, יועץ של שירותי בריאות כללית לכל הניסויים הקליניים שהם עושים. אנחנו מרכזים פעילות ענפה בתחום הקורסים, מידע לתעשייה. יש תקן אחד, התקן הזה של GCP, שאנחנו המובילים ואנחנו מתחזקים דאטאבייס של קרוב ל-10,000 רופאים שהולכים עם התעודה של החברה שלי בארץ. אני חבר כמעט בכל ועדה מייעצת אפשרית בתחום הרגולטורי בארץ בתחומים האלה. שנה שעברה הוזמנתי על ידי TEDMED לתת הרצאה על רגולציה של התרופות העתידיות, שבהחלט היה שיא בקריירה. סתם לדוגמה, עשרות חברות לאורך השנים שאנחנו מובילים את המוצרים שלהם, מה שחם מאוד היום זה בריינסטורם עם סטם סלס לטיפול ב-ALS. תודה רבה. יש איזה שם שאלות? ממש שאלה אחת או שתיים קצרות. כן, בבקשה. יש אפשרות להיכנס לחברה כמו שלך, בלי ניסיון מקודם? שואלת שאלה מצוינת, שאני אשאל אותה גם בהרבה מאוד קורסים שאני נותן. התשובה היא כן, ואני אסביר למה. תלוי למה. אם זה לקטע שעוסק במה שנקרא CMC, פיתוח מוצר, התשובה היא לא. שם אני בהחלט צריך ניסיון קודם. אבל בתחום של מוניטורינג של ניסויים קליניים, אם אתה בוגר קורס CRA, אני מחפש מה שנקרא מוניטורינג בתולים. אני רוצה לחנך אותם כמו שאני רוצה. לא רוצה שהם יבואו לי מכל מיני חברות פארמה גדולות, לא רוצה שהם יבואו לי מכל מיני סטארט-אפים ויגידו לי, ככה זה היה אצלנו. אני רוצה לקבל אותם מהקורס ואת השאר מלמדו אצלי. אז נכון שיש תהליך של כמעט חצי שנה של חונכות, שבמסגרת הזאת הוא מתלווה למישהו שכבר עובד וכולי ונכנס לדברים, אבל בתחום הזה של ניטור ניסויים קליניים, אני מעדיף אותם בלי שיש להם איזושהי השפעה חיצונית אחרת. עכשיו אני רק בהמשך. אל תגידו לא לאופציה הראשונה. תראו, אנשים לפעמים מסתכלים על כמה ישלמו לי, וזה בתחום הזה לא נכון. אני יודע שיש הבדל ענק, מי שמכיר את המושגים, בין מה שנקרא CRO וחברת סטארט-אפ ו-CRO בינלאומי וכל מיני כאלה דברים. חבר'ה, בקטע הזה, כל מקום שתשימו רגל, זה עוד שורה בסיבי שלכם, גם אם הייתם שם שנה וצברתם ניסיון. אז תתחילו ממשהו, השורות האלה בסיבי קובעות. תודה. שמע, אני רומני טוב. צהריים טובים, שמי נועם שמרון, אני מרצה כאן בפקולטה לרפואה ויש לי מעבדת מחקר בתחום של גנטיקה וגנומיקה. אני עשיתי כאן תואר ואני עזבתי וחזרתי וזה כבר מעיד אני חושב על המקום. והיו לי עוד אופציות נוספות, אז זה לא הייתה הדלת היחידה שהייתה פתוחה. אז אני אספר לכם טיפה על הסיבוב שאני עשיתי ומה אני חושב היתרונות כאן במקום הזה. אז דבר ראשון, אחרי הצבא נסעתי קצת לטייל ונתקעתי במקום הזה בסידני באוסטרליה, ושם עשיתי תואר ראשון בביוטכנולוגיה, ומשם מאוד התרשמתי מהקשר בין המרצים לבין הסטודנטים השונים, גם בתואר ראשון וגם בתארים המתקדמים, תואר שני ותואר שלישי.
אז משם לקחתי את הצורך להתחבר, או הקשר החשוב בין המרצה לבין הסטודנטים, ואיך זה מקדם את הסטודנט באמת אותו קשר פתוח. את התואר השני שלי עשיתי בהדסה עין כרם, בפקולטה לרפואה, באוניברסיטה העברית, ומשם מאוד התרשמתי בעובדה שיש שם גם מחקר בתוך הבית חולים, ומשם לקחתי את הקשר או את הצורך לתת מוטיבציה לסטודנטים, כי שם אתה חוקר פעילויות או מנגנונים שבחדרים הסמוכים אתה באמת רואה שמתעניינים בהם או מיישמים אותם, או אתה מקבל את הדמים ממש מהמעבדה ליד. את התואר השלישי שלי עשיתי כאן בפקולטה לרפואה במעבדה של פרופסור גיל אסט, אני הייתי הסטודנט הראשון שלו. עכשיו זו מעבדה מאוד גדולה ומוצלחת, ומשם לקחתי את הצורך לחשוב בצורה חדשנית, או לחשוב מחוץ לקופסה, כי באותה מעבדה מאוד קטנה שהתחלנו, מהר מאוד השתלבנו בידע העולמי, והתחלנו להוביל אותו גם. כלומר, לא חייבים מעבדה גדולה או תקציבים מאוד גדולים בשביל להוביל את התחום בעולם. את הפוסט-דוקטורט שלי עשיתי ב-MIT, במסצ'וסטס, בארצות הברית, משם לקחתי את הצורך להעמיק או לחפור ולחפש את האמת המוחלטת במחקר שאתה חוקר, וגם להרים את הראש מדי פעם ולהסתכל מסביב. אז אני מאוד מנסה ליישם את ארבעת המרכיבים האלה במעבדה שלי, ואני חושב שזה מיושם גם כאן בפקולטה. והמסלול כאן בפקולטה הוא מאוד מורכב, לפעמים הוא מפחיד, יש עליות וירידות. אני מאוד ממליץ עליו. בסוף זו חוויה אדירה. מקודם דיברו כאן על בחורות או נשים בהיריון. יש אצלי במעבדה הרבה בנות, לפני הריון, אחרי הריון. זה לגמרי מקובל ואין עם זה שום בעיה. ואני ממליץ לכם להצטרף לצוות המנצח. תודה. עכשיו אני אשמח לענות על שאלות. האם רצוי לעשות פוסט-דוקטורט, גם מי שלא יודע בדיוק מה הוא רוצה לעשות? אני בין כל התארים שלי עצרתי לפחות לכמה שבועות וחשבתי מה אני רוצה לעשות, גם בין התואר הראשון לשני וגם בין השני לשלישי, ודיברתי עם הרבה מאוד אנשים, ותמיד אמרו לי שנהדר באקדמיה ולמה לא להמשיך. בעצם אתה מקבל מלגה ואתה חוקר בסביבה מאוד נעימה בדרך כלל, וככה המשכתי. וכל הזמן גם ביררתי האם יש טעם לצאת לתעשייה באיזשהו שלב, מאסטר, דוקטורט או פוסט-דוקטורט. אני חושב שיש חשיבות גם לפוסט-דוקטורט. זה תהליך מאוד מורכב, פוסט-דוקטורט, במיוחד אם אתה עושה אותו בחו"ל. מה ההבדל בין חו"ל לבארץ? התפיסות לגמרי שונות שם. אתה עוזב את כל הסביבה שאתה רגיל אליה, אתה עובר לסביבה, בדרך כלל את הפוסט-דוקטורט עושים בארצות הברית. אפשר גם כמובן לעשות באירופה, בדרך כלל זה בארצות הברית. אתה מגיע למעבדה או למכון מחקר אדיר, שצורת החשיבה שם לגמרי שונה, ואתה הופך להיות מנהל. ראש המעבדה בדרך כלל לא אכפת לו ממך כל כך הרבה, כאן בדרך כלל כן אכפת לראשי המעבדה ממך. אתה צריך להגיע עם רעיון, או אתה יכול גם לקבל את הרעיון מהסביבה. אתה צריך לשכנע את עצמך, את השותפים שלך, לעבוד יחד איתך, שהרעיון הזה יצליח. בדרך כלל אין בעיה תקציבית, אז אתה יכול להתקדם עם זה, אין לך עיכוב תקציבי, אבל אתה כן צריך לדחוף את הרעיון קדימה, להגיע לתוצאות פורצות דרך, בזמן קצר יחסית, וזה מוכיח שאתה יכול אולי לעמוד על הרגליים ולעשות מחקר פורץ דרך בזמן קצר יחסית. אתה רוצה להוסיף על זה, אריאל? עבודות מסוימות שלעבור מהן אחר כך לעבודות
אם יש אפשרות, שוב, זה תהליך מאוד מורכב כמובן לנסוע לפוסט-דוקטורט בחו"ל, אם יש אפשרות, אני ממליץ, יש גם פוסט-דוקטורט בחברות בחו"ל, אז מסביב ל-MIT יש חברות תרופות גדולות כמו נוברטיס ומרק וג'נזיים, ואפשר לעשות את הפוסט-דוקטורט בחברה, כלומר המימון הוא בחברה, אתה יכול לפרסם את זה, יש לך קשר בדרך כלל גם למנחה באקדמיה, וזה נותן לך מינוף מאוד גדול גם לחזור לארץ. בארץ אין כל כך מחקר ביולוגי בחברות תרופות, לפי מה שידוע לי. היי, שלום לכולם. יותר חזק. שלום לכולם. אני ממש מתרגשת להיות כאן. זה אני עושה את נפגשת עם המועמדים שנה שנייה ברציפות. אני מתרגשת משתי סיבות. עד לא מזמן הייתי תלמידה כאן, סיימתי תואר שני ושלישי כאן במדרשה באפידמיולוגיה. וסיבה נוספת שאני מתרגשת שאני רואה תלמידים שלי פה, המשולבת, אסף. גם אתה, נכון, אני הייתי אז מתרגלת בדוקטורט, נכון. אבל לאסף, בקורס מבוא לאפידמיולוגיה והמשולבת, תחנתי הרבה שצריך להישאר בתל אביב ולבוא להמשיך את הלימודים בתל אביב, ואז אני מאוד שמחה שאתה מגיע לשמוע. ובכלל לראות את כל הקהל של התלמידים כאן, המתעניינים, זה מאוד מאוד משמח אותי. אני אספר על החוויה שלי. סיימתי את התואר השני כאן ואת התואר השלישי במדרשה בתחום של אפידמיולוגיה של מחלות זיהומיות. זה מחקרים אוכלוסייתיים, מחקרים בבני אדם, והחלק הקליני הוא מאוד עיקרי במחקרים האלה. ניסויים קליניים שהוזכרו קודם זה חלק מהתחום של המחקר האפידמיולוגי. אבל אני לא אדבר על המחקר, אני אדבר על החוויה שלי כאן כתלמידה ואת האופציות והכלים שהפקולטה נותנת, שהמדרשה נותנת. למה אני ממליצה לבוא לתל אביב ובכלל אני ממליצה לבוא בפרט לפקולטה לרפואה, למדרשה לתארים מתקדמים. אז נאמר קודם שהפקולטה מחוברת, זאת פקולטה לרפואה שמחוברת לשבעה בתי חולים. אז החלק הקליני הוא תוספת מאוד משמעותית. לעשות מחקרים בבני אדם, בחולים, זה יתרון אדיר על פני מכוני מחקר אחרים כמו מכון ויצמן, שאין להם פקולטה לרפואה, אין את האפשרות שאנחנו מציעים כאן. אז יש יתרון מאוד אדיר לפקולטה לרפואה, כמו שנועם ציין, את החוויה הזאת הוא פגש באוניברסיטה העברית. אני כתבתי כמה מילים, לא הכנתי מצגת יפה כמו נועם, ועכשיו אני מתחרטת, אולי יכולתי להכין כמה שקפים יפים. אני רוצה להגיד שעשיתי פוסט דוקטורט באוניברסיטת מרילנד בפקולטה לרפואה בבולטימור במרכז לפיתוח חיסונים. זכיתי במלגת רוטשילד ונסעתי לשם לשנתיים, ושם היה, זאת חוויה מדהימה, זאת הייתה תקופה מאוד פוריה מבחינת מחקר וגם מבחינת פרסומים. אבל אני מראש נסעתי עם הידיעה שאני רוצה לחזור. זאת תקופה מדהימה מבחינת הקריירה, אבל תמיד רציתי לחזור לארץ, וכי חשבתי ששם בחו"ל זה טוב, יפה, נחמד, אבל אני רוצה לתרום בקהילה, במדינה, לאוכלוסייה כאן. אני חושבת שלהביא כלים שרכשנו אותם בחו"ל זה משהו שהוא חלק מה
המשימה שלנו ומהניסיון לפוסט, להחזיר את הידע לארץ. אבל החלום שלי היה כל הזמן זה להשתלב באקדמיה, וזה חלום שהתגשם. אז לקראת סוף הפוסט התחלתי לחפש מקום העבודה, הגשתי מועמדות לכאן והתקבלתי. אבל אני רוצה לא לספר, אז הקמתי את המעבדה שלי לפני שנה וחצי, אני עדיין בשלבים של הקמת מעבדה וגיוס תלמידים, לא תהליך פשוט. אבל לפני, זה בסדר, זה נחמד, זה יפה, אני מרגישה הגשמת חלום מסוימת, אבל אני רוצה לחזור אחורה לשלבים שהייתי תלמידה, ואולי זה השלב שבו אתם נמצאים כרגע. אז אני התחלתי את הקריירה שלי בגיל 21, בתור אחות, עבדתי וסיימתי תואר ראשון כאן בסיעוד, עבדתי בעבודה קלינית כמה שנים, אהבתי מאוד את המקצוע, אהבתי את כל מה שעשיתי, ובאתי לתואר שני כאן במדרשה. ובעצם התאהבתי מאוד באפידמיולוגיה, התאהבתי בכל התהליך המדעי, בלעשות מדע, והחלטתי שאני רוצה להיות חוקרת, ומכאן המשכתי להתפתח. זאת הייתה המטרה השנייה שלי, אחרי כמה 5-6 שנים של העבודה במקצוע מסוים, עם הרבה הצלחה שם, החלטתי שאני רוצה להציב יעד נוסף. וזה היה, כמו שאמרה דניאל, זה בא מתוך בחירה. עוזבים משהו שהוא נוח, נכנסים למשהו שהוא לא פשוט, משהו שמאוד מאתגר, שמאוד טוב אני מבחינת ההשקעה שנדרשת ומבחינת שעות העבודה והקרבה שצריך להקדיש. זה דורש מערכות תמיכה נרחבות מסביב, מהמשפחה, מכולם, מהשכונה, מהחברים שצריכים להבין שאתם פתאום נעלמים להם ולא עונים לטלפונים ונשארים עד מאוחר עם העכברים או עם הילדים שאתם מצלצלים אליהם במחקר. אז זה משהו מאוד טוב אני, אבל זה שוב, זה משהו מתוך בחירה. כולכם כאן מתוך בחירה, וחשוב שתאהבו את מה שאתם עושים, כי אחרת זה להיות סבל נוראי גם לכם, גם למנחה. לא המטרה שלנו, ובטח לא המטרה שלכם. תוכנית הלימודים בתל אביב מקנה כלים שמאפשרת, התוכנית כאן שאני עברתי במדרשה, מאפשרת לבוגרים השתלבות והתמודדות ראש בראש, אני אומרת את זה בלב שלם, עם אנשים שלמדו באוניברסיטאות מובילות בעולם. אני הגעתי למרילנד, אז יכולתי להתמודד ראש בראש עם בוגרים של ג'ונס הופקינס, פרינסטון, כל האוניברסיטאות היקרותיות בארצות הברית. אז, וזה בזכות הכלים שאנחנו מקבלים אותם ושאתם תקבלו אותם במסגרת הלימודים לתואר שני. אז זה משהו שאני יכולה לספר עליו מניסיון אישי, אני יכולה לעשות את ההשוואה. החלק של התהליך המדעי הוא גם מה שהקסים אותי בו, זה העניין של לבנות משהו מאין, שאנחנו, יש תהליך של יצירה, אנחנו מתחילים בבעיית מחקר, שאלת מחקר שהיא חשובה, חשובה לבריאות האדם, להבנת מחלה מסוימת. כאן זה מגוון הנושאים שאנחנו עוסקים בהם בפקולטה, חקר של מחלות, שיפור בריאות האדם. אז ואנחנו מקימים מערך מחקר שלם, מעלים השערות ומנסים לפתור בעיה רפואית חשובה לבריאות האדם. אז זה משהו שהוא הקסים אותי, היצירה הזאת של לבנות משהו שלא היה קיים בכלל למטרה טובה, לטובת האדם והאנושות. אז זה משהו שלדעתי מאוד מאוד מיוחד בתהליך הזה, וזה מה שגרם לי לעזוב את המקצוע שהיה מאוד נוח ומוצלח. הכלים שאני השתלבתי באקדמיה, הכלים הם הקריטריונים שנשפטים בהם באקדמיה, זה בעיקר מצוינות מדעית, פרסומים בעיתונים מדעיים, וכמובן ביצוע של מחקר איכותי בחוד החנית. אז כבר בשלב כשהייתי מסטרנטית השתלבתי בכתיבה של הצעות מחקר שהן לא רק עבודת המאסטר שלי, אלא הייתי שותפה מובילה במחקרים אחרים גם שהתנהלו באותה מעבדה. אז איך אמרו קודם, איך אמר נועם שומרון, לחשוב מחוץ לקופסה, אז זה בדיוק ככה, ולא להיות מקובע רק בפרויקט שלך, כן לנסות להשתלב, גם אם זה לפעמים על חשבון דברים אחרים, אז בסוף זה ישתלם. עבודה וחריצות ולצד מצוינות ויצירתיות, זה דברים שכן משתלמים.
מעבודת המאסטר יצאו 3 מאמרים, מעבודת הדוקטורט 6 מאמרים, ובכולם אני מחברת ראשונה, אבל בסופו של דבר זה בזכות תמיכה רבה שמקבלים מהמנחים. עשיתי את העבודה בהנחייתו של דני כהן, אז תמיכה רבה בקבוצת העבודה, בקבוצת המחקר שאתם משתייכים אליה, אז זה משהו שמאוד מאוד חשוב בחיפוש אחר מנחים. תשאלו פשוט, אתם יכולים גם ללכת ולבדוק כמה אופציות ולא רק מנחה אחד. מצוינות, אמרתי מצוינות, אז אני לא אסתיר שבגלל שאני ערבייה היה לי מאוד חששות מאוד כבדים לגבי מציאת מקום עבודה כשאני אחזור מפוסט, אם בכלל. אז כל מה שהלחיץ אותי וחלק חזק נכבד במניעים שלי היה לפתוח מצוינות ולפתוח פער לעומת העמיתים והחברים שלנו, שלי מסביב. זה אומר שאתה צריך להיות 2-3 צעדים, 4 צעדים קדימה על מנת לזכות במשהו. אבל מסתבר שזה כלל שהוא תקף בכל מקום ולא רק איפה שיש מיעוטים ומיינוריטיז, אז אבל זה היה, אני חושבת שתרם משהו בחלק של הסטרס הזה של למצוא מקום עבודה. מה עוד אני רוצה לדבר איתכם? אז זהו, זה, אני מלמדת בפקולטה, חוץ ממחקר וקבוצת מחקר, אני מלמדת 3-4 קורסים, אני נהנית מאוד, אני רואה בהוראה חלק מאוד חשוב להעביר את הידע של תחום המחקר שאני עושה, אני מקדישה לזה הרבה זמן, גם בהכנות, גם כשאני מעבירה את הקורס שנה שנייה ושלישית, ואולי מכירים, אז זה משהו שמאוד חשוב לי. קורסים בשיטות מחקר, באפידמיולוגיה ואפידמיולוגיה של מחלות זיהומיות, אז מוצא ציפוק בזה להעביר ידע לדורות החדשים. אז שאלות, אני אשמח לקחת שאלות. זה לא עובד. בסדר. אוקיי, שמי דלית בן יוסף, אני כמו שאריאל אמר עובדת באיכילוב, אבל אני גם חברת סגל כאן במחלקה לביולוגיה תאית והתפתחותית בפקולטה לרפואה. האמת אני גדלתי כאן במקום הזה, עשיתי כאן תואר ראשון, שני ושלישי. ראשון בביולוגיה, שני ושלישי במחלקה אז קראו לזה אמבריולוגיה, אבל בעצם ביולוגיה התפתחותית. ואני לא, אני לא זרמתי, זאת אומרת, אני חושבת שהיום, החבר'ה של היום, כמו שאני רואה את הבת שלי ואת החברים שלה, ואני רואה את הסטודנטים שמגיעים אליי, הם כבר בשנה ב' רוצים לדעת מה הם יעבדו, שהם יהיו גדולים. אנחנו, לפחות אני לא הייתי ככה ממש. אני חשבתי שאני אגמור תואר ראשון ואני אלך להדריך טיולים בסיני. בכלל לא היה לי מחשבות יותר מאשר ליהנות מהרגע. אבל סמינר טוב של סוף שנה, של תואר ראשון, פתח לי את האופק, אופציה לתואר שני שהציעו לי, בזמנו אצל פרופסור שלגי כאן בפקולטה. ואני אצור כאן ורק יאמר שאני חושבת שבכלל, אני מסתכלת על החיים בכלל ועל החיים המקצועיים שלנו כאוסף של צמתים. ואני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים של כל אחד מאיתנו זה בכל צומת שהוא נמצא, זה לקבל את ההחלטה הנכונה, לא. ולא בנקודת הזמן הספציפית הזאת, וזה נורא קשה לפעמים לתכנן הרבה צעדים קדימה. יש אנשים שאולי בנויים לזה, ויש אנשים שלא. כמו שנאמר כאן, יש הרבה דרכים להגיע להגשמה עצמית, להצלחה, ליצירה של מחקרים טובים. זאת הייתה לפחות הדרך שלי, בכל נקודת זמן שהייתי בה, או בכל צומת שהייתה, בחנתי את כל האופציות שעומדות לרשותי ובחרתי את האופציה שהתאימה לי הכי באותו רגע, עם הסתכלות כמובן קדימה, אבל מוגבלת כמו שיכולה להיות לילדה בת 24 או אישה בת 28 או אימא לילד אחד או וכן הלאה. ככל שאתה מתקדם גם אתה יודע, אתה יכול לתכנן המון תוכניות ופתאום יש לך דברים במשפחה שמשנים כל מיני כיוונים, כך שזה באמת
באמת לפחות בראייה שלי לא תמיד כוח פשוט לכוון. אז כמו שאמרתי, עשיתי תואר שני, המשכתי מהתואר שני לדוקטורט, אבל כמו שאמר דן שומרון, גם אני לא עשיתי זה ישיר. אחרי תואר שני נסעתי לחצי שנה לדרום אמריקה, טיילתי, היה לי זמן לחשוב על הביציות, על העוברים, על הכל, ואחרי חצי שנה ששוטפתי את הראש בווילה ריקה ואיפה שרק אפשר, כבר התגעגעתי לעשות מחקר ולאתגר את המוח, וממש בכיף נחתתי ישירות לדוקטורט. עשיתי את הדוקטורט כאן בפקולטה לרפואה, שוב, בתחום של ההפריה, והתגלגלתי לתוך זה יותר ויותר בחדווה, בשמחה, נהניתי מכל שלב, אני לא יכולה להגיד שהיה שלב שלא נהנית ממנו. לקראת סוף הדוקטורט הרציתי בהרבה כנסים, ואני חושבת ששוב, גם במעבדות מחקר, יש כל מיני מעבדות מחקר. יש מעבדות מחקר שהן עובדות על מצוינות ועל על השיטות הכי מתקדמות ועל הדברים הכי הכי הכי, ומצד שני אתה רק חלק מצוות שעושה משהו, ויש מעבדות שאולי יותר קטנות, אולי באופי אחר, אבל בגלל שהן קטנות אתה מקבל את האפשרות להשתמש ביותר שיטות, אתה בעצמך ואתה לא חלק מצוות. אז שוב, כל אחד מה שמתאים לו, אני לא אומרת שיש דרך אחת, אני לפחות במעבדה שאני הייתי בדוקטורט, אני לא יודעת אם השיטות היו הכי מתקדמות, אבל הייתה לי המון הזדמנות לחשיפה, גם לתת הרצאות, הרציתי בהמון כנסים, גם בארץ וגם בעולם. הייתי שותפה בכתיבת מאמרים שלי עצמי, כתבתי הרבה מאמרים, גם במאסטר 2, בדוקטורט איזה 5-6. אני חושבת שזה נתן לי המון המון ניסיון וכלים לעתיד שהם לאו דווקא הטכנולוגיה עצמה, כך שאני אומרת, גם בדברים האלה יש כל מיני כיוונים. לקראת סוף הדוקטורט היו לי כמה אופציות, בגלל שהתעסקת בהפריית מבחנה, אמנם בחולדה או במודלים של fertilization ו-development, קיבלתי כמה אופציות לנהל מעבדות IVF. בחרתי אופציה אחת, היום אני מאוד, תמיד בירכתי על האופציה הזאת, אני מנהלת המעבדה להפריה חוץ גופית באיכילוב. קיבלתי מעבדה של 3 אנשים לפני 20 שנה, היום יש לנו מעבדה של 15 איש, זה בעצם כבר 3 מעבדות, מעבדת IVF, מעבדת PGD שעושה אבחונים גנטיים, ומעבדת מחקר לתאי גזע. הכל התפתח בצורה הדרגתית, גם בתוך העבודה אני יכולה, זאת אומרת, אני, כשהתחלתי את העבודה לא התעסקתי במחקרים בייסיק בכלל, רק במחקרים קליניים. עם השנים הקמנו את המעבדה של ה-PGD, המעבדה הגנטית, ואז יצאתי לפוסט-דוקטורט. יצאתי לפוסט-דוקטורט מתוך העבודה, אחרי שכבר הייתה לי עבודה, אחרי שידעתי שאני חוזרת למקום עבודה הזאת. זאת אומרת, זה גם אופציה שקיימת, זו אופציה אחרת, היא שונה. אבל יש בה יתרונות וחסרונות. היתרון היה שידעתי שאני גומרת את הפוסט ואני חוזרת למקום עבודה, לא היה לי את הלחץ הזה של לחפש פוזישן אחר כך. החיסרון שהייתי מוגבלת בזמן, לא יכולתי להרשות לעצמי לעשות פוסט דוקטורט של עד שאני אגמור את התוצאות ויפרסם את המאמר, היה לי ברוטו 2 פלוס כולל 3 ילדים להכניס לגן, בית ספר, בעל, עובד וכן הלאה. אז זה פוסט דוקטורט אחר, עם גוון אחר, אבל זה אפשר לי לפתוח את הראש, כמו שנאמר כאן, לאיך עושים מדע ב-NIH, איך עושים מחקר בעולם, לעשות איזשהו שיפט. וכשחזרתי, ידעתי שאני צריכה להביא את הדבר הבא, וזה אני חושבת עוד מסר שהייתי רוצה להגיד כאן. אני חושבת שכשאנחנו נמצאים באיזשהו תפקיד אחר כך, ניהולי או משהו, תמיד מה שצריך להנחות אותנו זה איזה דבר חדש אנחנו מביאים הלאה, ואז זה באמת מאתגר מאוד. אני הבאתי, הקמנו את המעבדה לתאי גזע עוברים, מעבדת מחקר לתאי גזע עוברים, שעכשיו גם יש לנו סטודנטים למאסטר ודוקטורט וכן הלאה, שעובדים והם חלק בתוך היחידה. המעבדה היא באיכילוב, והם משתלבים בצוות של היחידה, בצוות שהוא גם צוות קליני וצוות מחקרי, לפחות מבחינת דיונים מקצועיים. כמובן שהם לא נכנסים לעשות עבודה קלינית כשהם חוקרים, אבל בהחלט יש אצלנו תזוזה בין הצוותים, זאת אומרת חבר'ה שגמרו מאסטר ועברו לעבוד במעבדה וכן הלאה. אז זהו, אז עולם קצת אחר, קצת שונה, אני מקווה שחשפתי אתכם. זהו, אם יש לכם שאלות, אני אשמח. נכון. את שואלת אם מישהו שיש לו, כאילו, אם אפשר מתחומים אחרים לי. כן, בהחלט. קודם כל, היום הגנטיקה נכנסה חזק לתוך ה-IVF, כי יש לנו את כל ה-PGD. אז בהחלט, אני, יש לי צוות של 5 אנשים שהם ביולוגים מולקולריים, עם מאסטר ודוקטורט, חלק עם PGD וחלק עם מאסטר, שהם תכלס עושים את האבחונים הגנטיים. בידיים עושים את האבחונים הגנטיים על תא בודד מהעוברים.
צוות של 5 אנשים, זה בעצם הצוות, והם כולם, כמו שאמרתי, מאסטר, דוקטורט, אגב, לא כולם דווקא בגנטיקה, כי יש עוד דברים. מה? הם לא, זה הצוות הקליני שעושה את העבודה הקלינית, שמבצע הלכה למעשה את האבחונים הגנטיים על העוברים, על האבחונים למחלות. הם עושים גם מחקר, אבל זה לא הדבר העיקרי, הם עושים מחקר בנוסף, כמובן שהתפקיד העיקרי שלהם, הם יושבים על תקן של עובד מעבדה באיכילוב, והם עושים גם מחקר. ויש לי גם, יש גם תפקידים של, יש לי גם PhD אחת שהיא עובדת, שהיא עבדה במחקר אצלי, והיום היא בחרה לעבוד כאמבריולוגית, והיא נכנסה למעבדת ה-IVF הקליני, יש לי PhD אחר שעובד במעבדה לתאי גזע, הכל יש, הכל אפשרי, אין שום דבר שחוסם, זה ברור, עכשיו זה, יש גם כאן עניין של עיתוי, מתי נפתחים תקנים וכן הלאה וכן הלאה. כמובן שניסיון בתחום זה יתרון, אבל התחום שלנו הוא תחום כל כך ספציפי, שזה מאוד קשה למצוא אנשים עם ניסיון בתחום, אז לפעמים אנחנו לוקחים תחומים קרובים, אנשים שיש להם כל מיני קואליטיז אחרים, שהם לאו דווקא הדבר הזה. אז כן. טוב. בבקשה. ולסיום, אנחנו נקנח בעוד אחד מהבוגרים הטריים שלנו, ואני הבטחתי לכם שיהיו פה חבר'ה צעירים שיבואו לדבר. אז אני רוצה להציג את דוקטור גבי מירקוס, שסיים ממש, או מסיים בימים אלו ממש, והוא כבר עובד כסגן מנהל במעבדות האמבריולוגיות, במרכז הרפואי על שם רבין. לא, האמת שאני שמח שבאתי, כי כשנכנסתי לעבוד בתחום הזה, אז הגעתי מאקדמיה שבה רוטינה נחשבת לדבר משעמם ולא מעניין. אז גיליתי שזה אחרת, ואני שמח שהוזמנתי להציג את הפן שלי בנושא הזה של לעבור מהאקדמיה לתעסוקה. אני עשיתי את התואר הראשון שלי כאן בפקולטה למדעי החיים, ואז התחלתי תואר שני אצל פרופסור ניר אושרוב כאן בפקולטה לרפואה במיקרוביולוגיה ואימונולוגיה, ועברתי למסלול ישיר לדוקטורט, שאותו סיימתי לפני, זאת אומרת, את המחקר עצמו סיימתי לפני כבר קצת מעל שנה וחצי, אבל בגלל שמיד עברתי לעבודה וילדים ומשפחה ועבודה חדשה והכל, אז הגשתי רק לאחרונה וזה נגמר בקרוב. שגם בזה המסר הוא שלא, זאת אומרת, אם הייתם שואלים אותי כשהתחלתי תואר ראשון, איך זה ייראה, אז זה יהיה תואר ראשון, ואחר כך תואר שני, ואחר כך תואר שלישי, אחר כך פוסט-דוקטורט, ואחר כך מעבדת מחקר, ואחר כך פרס נובל, ואחר כך בית אבות או משהו כזה. אבל החיים לוקחות אותך אפילו כאילו למקומות אחרים, ואפילו העבודה משתלבת לך תוך כדי הדוקטורט. התואר השני שלי והדוקטורט אצל פרופסור אושרוב פתחו לי המון דלתות, וזה משהו שחשוב לקחת בחשבון. יש הזדמנויות שקיימות. אחד הדברים שיצא לי במהלך השנים הראשונות שלי לתואר, אני חושב שעוד הייתי בתואר שני, זה להתחיל להרצות בקורס למיקרוביולוגיה באוניברסיטה העברית. זה התחיל בזה שהרציתי על חלק של פטריות, ולאט לאט, כי בזה התעסקתי בדוקטורט, ולאט לאט החלק שלי גדל, והיום אני מרצה קורסים שלמים במיקרוביולוגיה ובאימונולוגיה, גם באוניברסיטה העברית, גם בבית ספר דינה לאחיות, לסיעוד, גם פה יש איזה שהם שיעורים פה ושם לאמריקאים. בקיצור, זה היה מאוד מגוון. עוד הזדמנות שיש בדוקטורט, שמסתכלים בזה בתור תוספת למלגה, אבל מבחינתי הייתה מאוד חשובה, זאת ההזדמנות לתרגל. אני מאוד אוהב את העניין הזה של ללמד, וההזדמנות הזאת של לתרגל קודם כל אפשרה לי ללמוד הרבה מאוד תחומים,
כי בדוקטורט אתה מתעסק במה שאתה מתעסק, ומיקרוביולוגיה זה תחום מאוד רחב, והתעסקתי בפטריות, שזה תחום קטן מתוך כל המיקרוביולוגיה, אבל בגלל שהייתי צריך לתרגל גם וירולוגיה וגם בקטריולוגיה וגם אימונולוגיה, אז אתה פותח את הראש, אתה לומד עוד ועוד ועוד דברים, וזה משהו שמאוד עזר לי עם העבודה, זאת אומרת, להגיע לעבודה הנוכחית, שבה אני סגן מנהל של מעבדה מיקרוביולוגית. ברוב בתי החולים בארץ המעבדות המיקרוביולוגיות מחולקות, יש מעבדה לבקטריולוגיה, שעושה את כל התרביות של חיידקים, יש מעבדה לווירוסים, מעבדה לסרולוגיה, אצלנו זה הכל יושב תחת מעבדה אחת של יותר מ-30 איש, ובמעבדה הזאת אני גם סגן מנהל, אחראי בעצם, יכול להיות משנית, כן, של סגן על כל המעבדה, וגם אחראי על הצוות המולקולרי, שעושה ההבחנה מולקולרית בראש ובראשונה לווירוסים, ירדנו מכל התרביות של וירוסים שהן לא רגישות ודורשות המון התעסקות וזמן ארוך עד מתן תשובה, אנחנו עושים היום את כל הזיהוי של וירוסים ב-PCR. יש לנו ריאקציות גם בקיטים מסחרים, אבל גם שאנחנו מפתחים אצלנו. זאת אומרת, ריאקציות לזיהוי בדגימות קליניות של וירוסים, של אנטרווירוסים, של אדנווירוס, של CMV, הרפס, הרפס 1, 2, וריצלה זוסטר. בקיצור, הרבה מאוד כלים שפיתחנו אצלנו, BK וירוס, הרבה בקיצור, וגם מערכות לזיהוי חיידקים בדרכים מולקולריות, חיידקים שלא ניתן לגדל או שקשה לגדל אותם בתרבית, כל החיידקים הטיפיים לפנומוניה, כמו לגיונלה ומיקופלזמה וכו'. זה גם משהו שאנחנו עושים. ויש לנו את היחידה לסרולוגיה, שסרולוגיה זה בעצם זיהוי בשיטות אימונולוגיות של נוגדנים בסרום של החולים. המעבדה מקבלת מבית החולים וגם ממקומות אחרים, כי אנחנו מרכז גדול, אז נותנים שירותים גם החוצה. כל סוגי הדגימות שאתם יכולים לחשוב ממקור אנושי, זה יכול להיות שתן שאפשר לעשות לו תרבית לחיידקים, ואפשר לבדוק STDs או STIs, כמו sexually transmitted infections, כמו שמקובל לקרוא להם היום, ואפשר לבדוק מזה וירוסים מסוימים, ואפשר, זה יכול להיות דם, זה יכול להיות ביופסיות, בקיצור, כל דגימה ממקור אנושי שיש צורך לרופא לבדוק משהו, מה יש לאותו חולה. ואנחנו מבצעים את העבודה. העבודה במעבדה היא אומנם נחשבת למה שכולם קוראים רוטינה, ונחשב איזה משהו קצת נחות באקדמיה, בעולם המחקר, אבל אני יכול להגיד לכם שזאת עבודה מרתקת. נכון שכשצומח אי-קולי מפצע, זה אותו אי-קולי, אבל לפעמים, ובבית חולים גדול זה קורה הרבה, החולה הוא חולה מורכב, והחיידק הוא מאוד עמיד, ואז כבר הסיפור והדברים שאפשר לעשות נהיים מעניינים, נכנסים להתייעצות עם הרופאים, וזה אחד הדברים המרתקים, ככה שאנשים אצלנו לא נורא משתעממים. הייתה שאלה קודם אם זה עבודה, אם כן להמשיך לדוקטורט בשביל עבודה, למצוא עבודה, לא להמשיך. אני יכול להגיד שאצלנו יש אנשים שהם עם תואר שני, מנהלים יחידות, ואנשים שהם עם דוקטורט ולא מנהלים יחידות, כי זה פחות מתאים להם. מה שחשוב הרבה פעמים זה לאו דווקא התואר, אלא מה אתה רוצה לעשות. יש אנשים שלא יתאים להם לנהל יחידה לבקטריולוגיה, גם אם מבחינת המסור, אז גם כאילו שווה לקחת את הדברים האלה בחשבון.
ויש ערך כן לעשות את הדוקטורט או את התואר השני, ולא רק בעניין של למצוא עבודה. זאת אומרת, לא כל כלי שאני רוכש, אני בהכרח יכול לראות איך אני משתמש בו, אבל הוא כן עוזר לי, הוא כן נמצא שם וכן מסייע לי. זהו בגדול, אם יש לכם שאלות על מה... כן. זה עדיף, כן, אני יכול להגיד ש... אני מכיר אנשים שעשו תואר שני בזואולוגיה, ואת הדוקטורט עשו ב... לא יודע מה, ביולוגיה מולקולרית, גנטיקה, משהו לא קשור. או להפך, כאלה ש... היום... בואי נגיד שהדוקטורט המסלול הישיר שעשיתי, מהבחינה הזאת, אני לא מתלונן, כן? אבל מהבחינה הזאת דווקא פגע בי, כי יכולתי ללמוד עוד תחום אם הייתי מפצל. יכולתי ללמוד על פטריות אצל פרופסור ניר אושרוב, ואז על המערכת החיסונית אצל פרופסור מוניץ. זאת אומרת, לא בזבזתי את הזמן. נפלתי טוב בסוף, אבל זו דרך אחרת, זה לא בזבוז זמן, להפך, חסכתי שנה. ואז בזבזתי אותה כי לא הגשתי את הדוקטורט בזמן. כן. במעבדה שלך, במעבדות דומות, בתחום הזה, משהו שיש חלק שהוא פיתוח ויש בוודאי. לא, זה מאוד תלוי. אם רוצים להפוך קיט כזה למסחרי, אז זה לא משהו ש... זאת אומרת, אז צריך ליצור קשר עם חברה שעושה דברים כאלה, ועושים. יש מעבדות שפיתחו ביחד. אני יכול להגיד למשל שאנחנו עובדים יחד עם חברה מסחרית על איזשהו קיט לזיהוי פטריות שגורמות לפטרות אור ב-PCR. אז עובדים על זה ביחד, עובדים על זה בשיתוף פעולה. משהו שלא ציינתי בקשר למעבדה, שהיא מעבדת רוטינה, אבל אנחנו כמובן מבצעים מחקרים. יש לנו היום מחקרים בכל התחומים. בשנה וחצי שאני נמצא שם, עשיתי יותר מחקרים, זאת אומרת, הרחבתי את כמות המחקרים שאני עושה בצורה... אם קודם זה היה אספרגילוס ואספרגילוס ואספרגילוס, כן, או עובשים ועובשים, אז פתאום יש איזשהו מאמר על פסאודומונס, חיידק בחולי ציסטיק פיברוזיס, ועל טיפול בניטריק אוקסייד לחולים בציסטיק פיברוזיס, ועל טיפול באנטיביוטיקה מקצין במשאפים לחולים עם... יש הרבה חברות, חלקן נציגים שלהם מגיעים לפה לנסות לשווק קיטים שלהם, זה יכול, כאילו, נראה לי לא סתם לזרוק את ה... יש הרבה מאוד חברות, כאילו אני יכול לזרוק שמות, אבל... אנחנו משתתפים יחד עם חברה אחרת, מפתחים, הסכם, אנחנו נספק ככה וככה, נעשה ככה, הם אחר כך ייקחו את זה ויהפכו את זה למשהו שיקבל אישור CE, FDA, לא נראה לי, אבל קיטים שהם FDA cleared זה משהו יחסית נדיר. עוד מחקרים שאנחנו עושים, זאת אומרת, אנחנו עושים מחקרים... עשרות מחקרים עם עשרות רופאים בעניין של קשרים שמוצי דיבר על זה, קשרים עם רופאים מכל התחומים, עם אפילו דברים שלאו דווקא קשורים למיקרוביולוגיה, כי מיקרוביולוגיה בסופו של דבר קשורה לכל, וחולי סרטן
בסופו של דבר הופכים להיות מדוכאי חיסון ומגיעים לתחום של המיקרוביולוגיה ומושתלים ומחלות גנטיות כמו CF. עולם מאוד מאוד מגוון מבחינה הזאת. הגעתי בזכות בוגר אחר של ה... לא, זהו. הגעתי בזכות בוגר אחר שעשה את ה-PhD, אחר שסיים כאן, גם כן תואר שני ודוקטורט אצל ניר אושרוב, שהוא מנהל המעבדה, הבוס שלי וגם חבר טוב. אז ככה הגעתי, זה היה מסלול... אז תמיד אומרים לי, פרוטקציות? לא, לא. אז איך הוא הגיע? הוא הגיע דרך זה שחיפשו ושלחו מודעה, והמזכירה של הפקולט, של החוג, אמרה, יש פה מישהו מצוין. ואפשר להגיד, אז טוב, אז קומבינות, כן? נכנסת לשם בקומבינות? לא. זאת אומרת, כן, אבל הוא חיפש סגן. והוא לא היה לוקח סגן, זאת אומרת, היה לי את היתרון שהוא מכיר אותי, הוא יודע לעבוד איתי, הוא מכיר את מוסר העבודה שלי וכו'. אז כן, היה לי את היתרון הזה, אבל אתם יודעים, בסופו של דבר, באו אליי לחפש עבודה אנשים שאני מכיר טוב מאוד, ולא התקבלו, לא בגלל שהם חברים שלי בסופו של דבר. כשאתה בעמדה כזאת, אתה צריך לבחור את האנשים שאתה יודע שתוכל לעבוד איתם. עוד שאלות? בקיצור, באמת כולם ברחו בסוף. כדאי ללמוד, כדאי להתפתח. תודה רבה לכל מי שנשאר.